הנושא הבא, שפה, איזה... מה הסיכום לגבי הסדרים שיקבעו בחוק? מה הנוסח ש... תנאים ומגבלות לעניין זה יקבעו בחוק. כן, אבל מה תנאים ומגבלות קבועים בחוק? תראה, יש לנו עדיין התלבטות. לא, השאלה של היועץ המשפטי, מה הם תנאים וזה ללא יהודים? בכל זאת, החוק לא אמור גם לקבוע את זה? זה, אתה שואל שאלה נורמטיבית, לא שאלה... כן, כן. זה לא שאלה אליו, זה שאלה אלינו. האמירה היא שמדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולעלייה ליהודית בלבד. אני לא שואל על החלק הזה, אני שואל על החלק שההסדרים ייקבעו בחוק, אבל ההסדרים שייקבעו בחוק אמורים להיות גם ליהודים וגם ללא יהודים. יש הסדרה בחוק האזרחות. חוק האזרחות. של זכויות של יהודים. פה בחוק הזה הכוונה היא להסדיר את סוגיית חוק השבות, שהיא סוגיה שחלה על בני העם היהודי או על יהודים. בהתאם להגדרה של חוק השבות. זאת אומרת, אין בכלל כדי לגרוע מהזכויות של לא יהודים לפי חוק האזרחות, כמובן. אבל אין לך הסדר בענייני הגירה. זאת אומרת, מדינות מקבלות חוקים בענייני הגירה. יש, אבל לא בחוקה. לא, בחוקה זו האמירה. האמירה שהקראנו, שדיברנו עליה, שדנו עליה, זו האמירה. בסדר? עם המחלוקות, אבל זו האמירה. עם המחלוקות הקשות, לא עם... 100%, נוסיף קשות. אבל אין לך הסדר אוניברסלי בתחום ההגירה. חוק האזרחות. אין פה הסדר מפורט. חוק האזרחות נותן הכל, שיקול דעת לשר הפנים. אולי אפשר לכתוב שזה לא יגרע מהמעמד של האוכלוסייה הלא יהודית. אנחנו נוסיף את זה מיד בסעיף הבא. בבקשה. סעיף 5, סעיף השפה, אני מפנה אתכם במסמך ההכנה שלנו, שלצערי נשמטו ממנו מספרי עמודים, אבל אם תספרו ידנית, זה יביא אתכם לעמוד 7. הנוסחים המוצעים על ידינו הם בעצם בסעיף 8, בעמוד לאחר מכן. סוגיית השפה היא בעצם סוגיה שבה כיום, ההסדרה של נושא השפה נעשית ברמה הפורמלית בסימן 82 לדבר המלך במועצה על ארץ ישראל. סימן 82 בעצם מקנה מעמד של שפה רשמית לשפה העברית ולשפה הערבית, למעשה גם לשפה האנגלית, אבל זה בוטל עם הקמת המדינה. כפי שגם כתבנו במסמך, למרות שבסימן 82 לדבר המלך מוקנה מעמד רשמי גם לעברית וגם לערבית, בפועל בשורה ארוכה של חוקים וכן בפרקטיקה הקיימת במדינה יש עדיפות ברורה לשפה העברית על פני השפה הערבית. גם לשפה הערבית מוקנית גם בחקיקה וגם בפסיקה מעמד משמעותי במדינה, אבל ברור גם שהמעמד הזה הוא נחות יחסית למעמד של השפה העברית. ובעצם הכוונה בחוק היסוד הוא במידה רבה... זה פשוט מספר מצומצם של חוקים שכתבו על העברית, זה לא ש... יש לו, יש פה גם את השאלה. זה מצומצם של חוקים, בעיקר ידיעת שפה בענייני אזרחות וכדומה. לא צריך להציג את זה כשיש באמת עליונות בחוק לשפה העברית. זה לא קיים. לא, יש כל מיני חוקים, אני מסכים שזה לא בצורה גורפת. יש את זה בכל מיני חוקים. דיברתי גם על הפרקטיקה הקיימת, גם על דברי חקיקה מסוימים וגם בפסיקה. ופה בעצם עולה השאלה, כשהוועדה נדרשת לנושא הזה, בעצם שתי שאלות יסודיות. שאלה הראשונה, האם היא רוצה לעגן את הנושא הזה בצורה מפורשת בחוק היסוד, שפה גם, וזה שאלות שאני חושב שפה מתחדדות עוד יותר, שעלו כבר בישיבות הראשונות שעסקו בחוק היסוד, לגבי המורכבות בלחדד את הדברים בהקשר הזה וחידוד של מתחים. זו שאלה ערכית שהוועדה צריכה לתת עליה את הדעת, ובהינתן זה שהוועדה כן רוצה לעשות את העיגון הזה, באיזו צורה היא רוצה לעשות את העיגון. ופה אני חושב שגם אנחנו שיקפנו את זה בנוסחים המוצעים, שאין מחלוקת, אני חושב, בקרב הרוב, בקרב חברי הוועדה, ודאי היוזמים, אני חושב, אבל גם היושב ראש, שהמחלוקת העיקרית היא באשר למעמד של השפה הערבית. כי יש הסכמה שהעברית היא שפת המדינה, זאת אומרת, אני חושב שזו לפחות העניין של היוזמים ושל היושב ראש, אני ודאי יעלה לדיון. ואז השאלה היא, כיצד לעגן את מקומה של השפה הערבית? האם כשפה בעלת מעמד מיוחד, האם כשפה רשמית, האם כשפה רשמית שנייה, כל מיני טרמינולוגיות שעלו בהקשר הזה על ידי גורמים שונים. וההיבט השלישי מעבר לכך, זאת אומרת, יש את העברית, יש את המעמד של הערבית, ההיבט השלישי זה באמת הרצון שמופיע שלא לפגוע במעמד שניתן בפועל לשפה הערבית עד היום, כדבר שלישי בהקשר הזה.
אני כן רוצה להגיד שאנחנו סבורים שהוא לא יכול להחליף את ההגדרה של מה מקומה של השפה הערבית, כי אתה, כשאתה עושה קובע בחוק יסוד את המעמד של השפה, אתה יכול להגיד מה היא עברית, אתה יכול להגיד מה היא ערבית, אי אפשר להגיד העברית היא X והערבית לא נפגע במה שהיה עד עכשיו. אתה יכול לעשות את זה, אבל אני חושב שזה בעייתי וראוי להגדיר בצורה מפורשת מה המעמד של כל שפה, ובנוסף לציין לגבי מין הוראת שמירת דינים שכזו. אבל מה זה המונח, סליחה, רק שפת... אנחנו עוברים לרשות דיבור. שאלה, לא. מה זה שפת המדינה? זאת אומרת, זה מונח שקיים בחוקות של מדינות אחרות? כן, יש עודות. זה שפות רשמיות. יש מינוחים. 146 מדינות מגדירות השפה כשפת הלאום, ממש ככה. לא, זה לא שפת המדינה. שפת הלאום, ככה זה. אני חושב שהתייחסים לזה... זה קצת מוזר, זה לא מונח משפטי בכלל, שפת המדינה. אני חושב שהוא מופיע, הוא מופיע בחלק מהמדינות, אני חושב שהתייחסו לזה גם חלק מהדוברים. רק נקודה אחרונה... תבדוק אם זה מופיע, אני אשמח לראות. כאילו זה language of the state, זה official language of the state, לא ראיתי דבר כזה. אבל רק נקודה אחרונה... כי state זה לא, אתה יודע, יש את האזרחים שדוברים שפות, זה לא המדינה. מיד נבדוק מה קורה בזה. ורק נקודה אחרונה... באמת את המונח הזה. אנא מכם, אתם תקבלו רשות דיבור, לא לעשות את הפינג. תקבלו רשות דיבור, מי שירצה. רק הנקודה האחרונה שככה נשמטה, יש סוגיה נוספת שבהצעת החוק מדובר על הזכות לנגישות לשונית לשירותי המדינה. אני חושב שבהקשר הזה מדובר באיזושהי זכות עמומה יחסית, לא ברור עד הסוף מה כוונתה. וההצעה שלנו בהקשר הזה זה פשוט להפנות לחקיקה, כלומר שהסדרת השימוש בשפה הערבית תהיה בחוק או על פיו, כי אני לא בטוח בהקשר הזה מהי בדיוק הזכות לנגישות לשונית, האם זה באמת עיגון של המצב הקיים, מה המשמעות של זה, ואני חושב שגם לך אחרי שהוועדה תיתן את הדעת. תודה, אדוני. ואנחנו עוברים לרשות דיבור. שאלה, לא באמת, שאלה קצרה באמת. גור, אם אתה יכול לומר, גור, אם הסעיף הזה יתקבל כך, יש פגיעה במעמדה של השפה הערבית בישראל. כן. סליחה, יחסית לקיים היום. אני שואל אותך כמשפטן, אם הסעיף הזה יתקבל, יש פגיעה במעמדה של השפה הערבית בישראל. טוב, יש כמה גרסאות. בכל גרסה שקיימת. למשל אחת הגרסאות. בכל גרסה שקיימת. רגע, רגע. אנחנו מיד נעבור לרשות דיבור. אני שואל שאלה משפטית. אני רק עונה לך שתשים לב לנוסח חלופי. בכל גרסה שקיימת, אני אמרתי את השאלה שלי. הנוסח חלופי ראית? האם יש גרסה שאתה תטען לגביה שהיא לא פוגעת במעמד השפה הערבית? אני חושב שאחת מהגרסאות שהוצאו על ידינו כחלופות זה להמשיך להתייחס לערבית כשפה רשמית. אם ממשיכים להתייחס לערבית כשפה רשמית, רשמית שנייה. או שפה רשמית שנייה, אני לא חושב שאפשר לראות בכך משום פגיעה במעמדה של השפה הערבית. זה בהצעות של בערבית. זה עלה אגב גם בדיונים הקודמים, אבל בכל אופן. זה לא מופיע בה. מופיע, מופיע. לא, במסמך ההכנה שלנו. לא במה שקיבלנו, במסמך ההכנה כן. זה הצעת החוק לקריאה טרומית. אז בעצם במסמך כיום שבפנינו, כל האופציות יש בהן פגיעה בשפה הערבית. כל האופציות פתוחות. טוב, בואו נדבר על זה. בסדר? אנחנו נעשה עכשיו... אמיר, מה אתה מפחד מתשובה? אני לא מפחד, אני מאפשר... יוסף, סליחה. אני מאפשר לך להתפרץ פה, לא ברשות דיבור. הבנתי את השאלה, עכשיו אנחנו נעבור לדיון, ואז ינסו להשיב לך גם על השאלה. אולי תהיה תשובה, אולי לא תהיה תשובה. אתה לא שומע ליועץ המשפטי להגיד לנו? אתה רוצה להשיב? יש לך משהו להוסיף מעבר למה שאמרת? אני סבור שהנוסחים שיש לנו כאן... אם יש ליועץ המשפטי משהו להוסיף מעבר למה שנאמר, הוא יכול להוסיף. נכון שזה פוגע בשפה הערבית. אני חושב שהשאלה של מה זה מעמד מיוחד במדינה היא שאלה פרשנית. יש בה מימד של עמימות. אבל אני כן חושב שלפחות ברמה הסמלית, ההצהרתית, יש בהתייחסות לשפה הערבית כבעלת מעמד מיוחד במדינה, יש פגיעה לפחות הצהרתית מול מעמד כשפה רשמית. Okay. כיום היא נמצאת לפי סימן 82 במעמד של שפה רשמית. שוב, אני אומר, ברמה העקרונית, יש ככה, אני לא בטוח שבאופן, שנייה, אני לא בטוח שבאופן שיפרשו את המונח, מעמד מיוחד במדינה, הוא בהכרח יגרע ממעמדה בפועל, שממילא הוא מעמד היום, שהוא מעמד שונה מהמעמד של השפה העברית בפועל. אבל ברמה הפורמלית, הסמלית, העקרונית, יש, אני חושב, במעבר ממעמד של שפה רשמית למעמד מיוחד, יש משום הפחתה. נדגיש לפני הדוברים שהנוסח החלופי, שהוא גם נראה לי דרך אגב, אין באמור בסעיף זה, יוסף זה לשאלתך, אין באמור בסעיף זה כדי לפגוע במעמד שניתן בפועל.
על השפה הערבית לפני תחילתו של חוק יסוד זה, אבל נקיים על זה דיון. מה שנעשה כרגע, מה שנעשה כרגע, זה... היועץ המשפטי אומר לך שזה פוגע. רגע, אבל אמיר, שאלת הבהרה. לא. שגור אמר רק לגור, מאיפה הוא לקח את זה? אז בואו נשמע את שאלות ההבהרה לסוף, כי יש פה עדיין דיון שלם שעוד לא התנהל, ואתם כבר בשאלות. השפה רשמית. סליחה, לא, אני עוצר את זה כרגע. אני רציתי לענות קודם, ואני גם, אני אחבר את התשובה שרציתי קודם להגיד. אז אני אאפשר עכשיו לכולם לשאול, ובסוף לגור להשיב, בסדר? אז זכות דיבור לחק ודובר. חק ודובר, נעשה ריצ'ראץ'. חברת הכנסת גרמן, בבקשה. תודה רבה. מגילת העצמאות נפתחת במילים בארץ ישראל קם העם היהודי. וכל עוד שאנחנו מבססים, אני חושבת שאנחנו ביססנו את כל חיינו פה במדינת ישראל ב-69 חצי שנים על מגילת העצמאות, זה אחד באמת מהיסודות שלנו. אנחנו קמנו פה במדינת ישראל, בארץ ישראל למעשה, ושמרנו לאמונים לאורך כל השנים. ולכן זה כל כך טבעי שאנחנו באים ומחוקקים חוק שבא ואומר שמדינת ישראל היא הבית הלאומי של העם היהודי. ובמסגרת ההנחה הזו והאמונה הזו, אני חושבת שחוק השבות לא מפלה. או בוא נאמר, הוא בהלימה לרעיון הזה. וכך איני מסכימה עם חברי וידידי יוסף ג'בארין. אבל באותה נשימה, ולאחר ויכוחים רבים, רק לאחרונה, אני בטוחה שגם אתה קראת את המאמר של דוב אלבוים בשילוח, שהוא מספר איך במגילת העצמאות היה ויכוח אם להכניס את הנושא הדמוקרטי, ואיך להכניס, ואם להכניס הערכים שבסופו של דבר הכניסו אותם, ובסופו של דבר הכניסו את הערכים הדמוקרטיים. אז אולי אין לנו את המילה יהודית ודמוקרטית במגילת העצמאות, אבל יש לנו בהחלט את הקונספציה, את התפיסה, ואת האמונה שהמדינה הזאת צריכה להיות יהודית ודמוקרטית. ואנחנו צריכים לדעת לשמור על האיזון הזה. יש לנו כאן, בתוך העם, מיעוט ערבי, שהוא לא מיעוט קטן, 1,800,000, 20%, למעלה מ-20% כבר, מסך הכל התושבים שלנו. ואנחנו צריכים להיזהר בכל אמצעי ומכל משמר, שלא לפגוע בו. מה שעושה החוק הזה, ואני אומרת את זה מתחילת הדרך, זה להכניס אצבעות לתוך העיניים של המיעוט הזה, שהוא אזרחים שווי זכויות, צריכים להיות, אזרחים שווי זכויות לנו לכולנו. אנחנו בחוק הזה מכניסים את האצבעות לעיניים ומסובבים. למה? האם לא מספיק לנו לומר שמדינת ישראל היא הבית הלאומי של העם היהודי, בו הוא מממש את שאיפתו להגדרה עצמית? כולנו מסכימים לזה, למעט כמובן העשיות הערביות. אבל אנחנו, אני ואנחנו, לא מסכימים לכך שתוך כדי כך אנחנו נפגע במיעוט הערבי. לכן... שאלה היא, מה המשמעות של הביטוי בית לאומי לעם היהודי? מהי המשמעות של הביטוי, המשמעות המעשית של הביטוי הזה? משום שכשאני נכנס לרזולוציות, אז הוא אומר לך, המיעוט הערבי נפגע, זה מה שהוא אומר. נכון, אז בזה, אמיר, בזה יש לנו חילוקי דעות. אני לא אומרת שאני מסכימה בכל ליוסוף, אני לא. אני חולקת, אני חושבת שזה מגיע לנו. זאת המדינה היחידה שלנו. אחרי מה שקרה לנו, אנחנו צריכים שתהיה לנו מדינת מקלט, שכל היהודים יוכלו להגיע הנה, במסגרת חוק השבות. כן. אני מאמינה בזה באמונה שלמה, ובזה אנחנו חלוקים, וזה בסדר גמור. אנחנו לא חייבים להיות תמימי דעים, אבל בו זמנית אני רוצה לשמור על הזכויות של המיעוט הזה. לא רק המיעוט הזה, גם על המיעוט הלהט"בי, גם על המיעוט, כל מיעוט שיש לנו פה, על כל המיעוטים, על כל הזכויות אני רוצה לשמור. ולכן כל דבר שפוגע, כמו למשל באמת כל הנוסח הזה של הלשון, הוא מיותר. הוא מכניס רעש, הוא מכניס התנגדות, הוא מפר את הקונצנזוס שיש סביב החוק הזה בקרב המפלגות הציוניות, אוקיי? למה? בשביל מה אנחנו זקוקים לזה? בוא נשב על מה שמאחד אותנו, על מה שאנחנו מסכימים, ובוא נוריד חילוקי הדעות. וכל הנושא הזה של הלשון
מיותר. אני קראתי את המאמרים גם של בקשי וגם של יעקובסון, ואני מבינה שאולי אם אנחנו באמת ניכנס לעניין פילוסופי וגם אולי נעשה השוואות עם מדינות אחרות, אנחנו יכולים בהחלט למצוא את אחד הנוסחים האלה. אבל אני עכשיו רוצה לדבר על ריאל פוליטיק. אני רוצה לדבר על מה שנבון, על מה שחכם, מבחינתי גם מה שצודק, לא משפטי, לא חכם ולא צודק, לבוא היום ולפגוע במיעוט הערבי שהשפה שלו זה חלק מהגאווה שלו. 100%. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. האם גברתי מציעה, מתוך הנחה שאנחנו לוקחים את הקונספט של חוק היסוד הזה לרצינות, ורוצים לאגן בו גם את שפת המדינה, כפי שמעוגן ב-100 וכמה חוקות, 150 חוקות בערך, מתוך כמה מדינות יש בעולם, בסך הכל 200, כן? 146 מדינות ממש מגדירות השפה כשפה לאומית, שפה רשמית. אז מתוך הנחה כזאת. להשווים מתייחסות ל... 100%, תודה, תודה. ביקשתי רק את המספר, לא את כל ה... צדק. חברת הכנסת גרמן. התייחסתי לריאל פוליטיק. גם שם יש מיעוטים. חברת הכנסת גרמן. מתוך הנחה שאנחנו כן רוצים לקבוע את שפתה הרשמית של המדינה. האם מה שגברתי אומרת, זנדברג את מפריעה לי, האם מה שגברתי אומרת זה שנכתוב את השפה הרשמית כשפה עברית ולצידה שפה רשמית הערבית? שתי שפות רשמיות, ממש כמו שפיות. מה עם הרוסית? לא. יש מיליון דוברי רוסית במדינת ישראל. למה אנחנו מתעלמים מהמיעוט הזה? אנחנו לא משנים את המצב. רגע, אני רוצה לשמוע את התשובה. סליחה, שאלתי את חברת הכנסת גרמן. שאלתי את חברת הכנסת גרמן, אני רוצה לשמוע את התשובה. יש דרישה כזו של החברה הרוסית. שאלתי את חברת הכנסת גרמן. אבל לא שאלתי אותך, סליחה. בבקשה. המיעוט הפגוע, המיעוט שנפגע מהחוק הזה, זה לא המיעוט הרוסי, שהוא כבר מזמן לא מיעוט. הוא חלק מהחברה הישראלית, הוא חלק שווה מהחברה הישראלית, הוא אולי סובל מאפליה, לא, בוא נאמר, לא דה יורה, אולי דה פקטו, אבל הוא לא סובל בוודאי מאפליה. אנחנו באמת, בוא לא נתאמן. יש לנו פה מיעוט שכן סובל, סובל מאפליה קשה, סובל גם מהסתה, וסובל מהחוק הזה. וככל שאנחנו נמעיט מהסבל שלו, ככל שאנחנו נתחשב בו, ככל שאנחנו נלך לקראתו, ככל שאנחנו נשנה פחות את המצב הקיים לרעתו, החוק הזה יהיה נכון וצודק יותר. תודה לך, גברתי. ברשותך, אני לא מדבר, זה רק ההבדל בעניין הזה בין הציבור העולה מרוסיה, שזה לא מיעוט רוסי. לא, אמרתי מיליון דוברי רוסית. אבל כל התפיסה היא שבאים הנה מכוח חוק השבות ובין משפחה, כחלק מהעם היהודי הרחב, ומכאן השפה העברית אמורה לייצג גם אותם בתוך האירוע, לעומתם. כן, אבל המדיניות מאז היא מדיניות רב-לשונית בישראל, כי את רואה מסמכים, ואת רואה גם את משרד החינוך, ומשרים להיבחן ולפה. בסדר, אז יש היום בישראל. לא הייתה שאלה מה ההבדל העקרוני, אני לא יודעת. טוב, כפי שאמרתי, אנחנו נעשה חבר כנסת דובר. רק השלמה קטנה, כי קודם נשאלתי לגבי שפת המדינה, אז פשוט אנחנו רוצינו כמה דוגמאות. למשל, בחוקה הארמנית מדברים על זה שthe Armenian language shall be the state language of the Republic of Armenia, זאת אומרת שפת המדינה בדיוק בנוח הזה, ובחוקה הצרפתית מדברים על זה שהצרפתית היא שפת הרפובליקה, שזה גם בעצם שפת המדינה במושגים הצרפתיים, אז פשוט שתי דוגמאות. תודה. אדוני דוקטור. שם מיעוט לשוני. דוקטור בקשי, הבמה שלך. אנא לקצר ולהיות ענייני בנוגע לסעיף הספציפי. מדינת ישראל איננה מדינה דו-לשונית. לא דה פקטו. טוב, ואני רוצה להראות שגם לא די יורה. יש מדינות דו-לשוניות רבות, אבל הן גם בדרך כלל גם דו-לאומיות. אנחנו מדברים על בלגיה, מדברים על קנדה, מקומות כאלה. הסימן הראשון למדינת לאום, שווייץ יותר מ-100%. אין לך מאות לשוני בישראל? לא צריך להתייחס לחוק. אנא, אשלים את דבריך. הסימן הראשון למדינת לאום הוא בתחום השפה, ולמעשה זה גם הסימן הכי פחות פוגעני. דווקא כשאנחנו מדברים על הגירה או דברים כאלה, זה אכן מעורר דילמות, דברים שאתה העלית. גם שם אני חושב שעדיין מדינת ישראל צריכה לשמור על חוק השבות ולהפריד בין הזכויות ההגירה של יהודים למי שאינם יהודים. אבל בתחום של השפה, אני מדבר על השפה כשפת המדינה, לא על היכולת של כל אדם להשתמש בשפתו. מדינת ישראל אכן מבטיחה במגילת העצמאות חופש לשון. חופש לשון נשמר וישמר. יותר מזה, מדינת ישראל גם מקצה באופן אקטיבי, כאשר יש לנו מערכת חינוך בשפה הערבית, כאשר יש לנו נגישות לשירותים שלטוניים במוקדים עתירי קבלת קהל בשפה הערבית. מה? אני אומר, קודם כל, במערכת חינוך אנחנו נותנים הרבה יותר ממה שנותנות מדינות אחרות. למה? למה? כי זה חלק מהזכויות של המיעוט
לשמר את תרבותו שלו, לשמר את שפתו שלו. אני אשמח לענות, אבל אני רוצה קודם כל להספיק לומר את דבריי. זה יפה מצדך שאתה אומר, אנחנו נותנים. מדינת ישראל נותנת. מדינת ישראל נותנת. אכן, מדינות אחרות, כמו ארצות הברית, כמו צרפת, לא נותנות את זה. נותנות הרבה פחות. יש שם מיעוט לאומי לשוני? אני מוכן, אם יהיה לי דיבור מספקת, אני מוכן להמציא. אנא ממך. אנא ממך, אנחנו לא יכולים ככה. לא, על כל משפט יש לך הערה, אבל אי אפשר לפתוח את זה, זה יימשך לנצח. שיהיה דיון מקפאי. מה אתה מזכיר את צפת? למה צרפת רלוונטית לדיון הזה? יש לך שם מיעוט לאומי לשוני? כידוע לך, חבר הכנסת ג'בארין. ילידי שם. חבר הכנסת ג'בארין. תדבר על בלגיה, תדבר על קנדה, אני אבין אותך. אבל מה זה קשור לצרפת? זה הוא אשר אמרתי, קנדה ובלגיה. הלוואי שהחוקים שלנו יהיו כמו צרפת, הלוואי. יוסף, אני מבקש ממך. דו-לשוניות הולכת עם דו-לאומיות. עכשיו, בפועל, ברור שעדיין מדינת ישראל רחוקה מאוד מדו-לשוניות. בפרקטיקה בוודאי אנחנו רואים את זה, אבל גם במשפט. כאשר עדאלה עתרו ב-2002 נגד מנהל בתי המשפט וביקשו לנהל הליכים בשפה הערבית, בית המשפט אמר להם, תשמעו, עד כאן, שכנע אותם למחוק את העתירה, אמר להם, זה לא ילך ככה. כן? כאשר בית המשפט נתן לעדאלה שילוט בשפה הערבית בערים מעורבות בלבד, לא בערים שאינן מעורבות, גם שם הנשיא ברק נימק את זה, בכך שצריכים לאפשר להם נגישות לשירותים שלטוניים. זה בעצם מה שהצעת החוק בנוסח הראשון של המציעה כאן. אבל בסופו של דבר הוא נזהר מלבוא ולומר שיש כאן באמת מדינה דו-לשונית. יש שם את השופטת דורנר שהלכה בכיוון הזה בעקבות זה. מה הבעיה שמצריכה? חברת הכנסת זנדברג, אני מבקש. אני אומר, בשורה התחתונה, התכלית של הסעיף הזה היא להגן על המצב הקיים, שבו יש במדינת ישראל שפה דומיננטית שהיא השפה העברית, זהו סמל לאומי מספר אחת, ולבוא ולומר, במקביל אנחנו לא נוגעים במעמד השפה הערבית. לכן שני הנוסחים שמוצעים כאן, גם הנוסח הראשון שמדבר על נגישות, ואני מקבל את התיקון שמציע היועץ המשפטי, לבוא לומר שכדאי גם להגדיר שזה משהו שקבוע בחוק כדי לא להסתבך, ואני עוד יותר תומך בנוסח השני, שאומר ברחל בתך הקטנה, שאין בסעיף זה כדי לפגוע במעמד שניתן לשפה הערבית בפועל לפני תחילתו של חוק יסוד זה. מאה אחוז. תודה אדוני. חברת הכנסת זנדברג, בבקשה. תודה. אני חייבת להגיד שאני ממשיכה לבוא לדיונים האלה, למרות שאנחנו עוקבים אחרי הדיווחים שהחוק הזה לא יקרה ולא יחוקק ולא במושב הזה ולא בכנסת הזאת. החוק ממשיך להתקדם, אנחנו נשלים אותו. לא לדאוג. אני ממשיכה, לא, אני... יש לנו דאגות אחרות פה בבניין. כנראה שיחוקקו רק את הסעיף הזה. אבל אני ממשיכה לבוא... הסעיף היחידי שיש עליו כמה. אני ממשיכה לבוא, וכל פעם אני באמת נדהמת מחדש. אני חייבת להגיד את זה כאמירה לפני השפה וגם השבות שרציתי להתייחס אליו. אני נדהמת מחדש מאי הנחיצות הפושעת של החוק הזה. ואני רוצה להסביר למה הכוונה. מצד אחד, לא נחוץ, אבל לא נורא. אבל לא, זאת אי נחיצות מזיקה. כי פעם אחרי פעם, סעיף אחרי סעיף, אנחנו באים ורואים שהחוק הזה בא לעקם את מה שלא צריך תיקון. לעוות ולעלג מהמילה עילגות את מה שקיים בצורה באמת לפעמים כל כך נשגבת במגילת העצמאות, בחוקים שקיימים, בהסדרים נוהגים. באמת, יש לנו כל כך הרבה שסעים וניסיונות ככה מחוץ לחדר הזה לשנות סדרי עולם, והחוק הזה בא ובאמת ברגל גסה דורך באיזה ביצה שעמדה שם ופשוט לא היה צריך לגעת בה. ואנחנו רואים את זה פעם אחרי פעם, הוא בא להגדיר את מה שלא נחוץ הגדרה, הוא שם סימן שאלה על מה שלא היה בספק, הוא מנסה להכניס מילים לדברים שהיו קיימים מאז ומעולם, בין אם בחוקים ובין אם במצב קיים, כמו לדוגמת התיאורים שנתת עם השפה. אז מה אתם באים לעשות? מה אתם באים לעשות? אתה מציג לנו שהיו ניסיונות לחזק את השפה הערבית שלא תלכו. אז מה אתה בא לסוד ג'בארין ואומר לו? נה, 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 נה. זה מה שאתה אומר לו. למה? למה? מה? הדברים של השופט ברק בפסק הדין שהרגע ציטטת לא היו מספיק טובים לך? לא היה מספיק טוב לך שאי אפשר לנהל התדיינות משפטית בבית המשפט בערבית? ודרך אגב, אני מצטערת, בתור יהודייה, אני
מצטערת שאני לא למדתי ערבית בבית ספר, ושאני לא יכולה לקיים התדיינויות בערבית, פה בכנסת, ברחוב, איפה שלא יהיה. זאת אומרת שהדברים של השופט ברק על הנושא של השוויון רלוונטיים לסעיף אחר, את מסכימה לסעיף הראשון של זה? כי שם מופיע שוויון, אבל מופיע במקום אחר בפסיקות של השופט ברק. נו, אז מה הבעיה? יש לך בעיה עם השוויון? לא, אין לי שום בעיה, להפך, אני התנגדתי, אבל אני אומר, את אומרת, מה שאת טוענת פה צריך להיות מתאים גם לסעיף אחר. מה שאת טוענת פה מתאים גם לסעיף אחר, והוא שהחוק הזה הוא מיותר. זה מתאים לכל סעיף וסעיף, מיותר, ולא רק שהוא מיותר, הוא גם מזיק. עכשיו לגופו של עוד דבר אחד לגבי השבות שהוזכר כאן. תראו, חוק השבות בא לתת, זה אולי באמת הביטוי הקונקרטי, כמו שאמרת, איך מתבטא שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. וחוק השבות, שכל יהודי ויהודייה יכול לבוא ולמצוא במדינת ישראל את ביתו. עכשיו נכון, חוקים, הסדרים, הם לא, השוויון הוא לא מוחלט תמיד, גם לא בין נשים לגברים, ולא בין יהודים וערבים, ולא בין בני דודים וסבים ונכדים של יהודים, ובין כאלה שאינם כאלה. עכשיו, מתי חוק השבות הופך להיות בעיה? פעם אחת הוא הופך להיות בעיה כאן. למה? עזבו, אני רגע שנייה לא מתייחסת לכאלה שלא יודעים. בתוך העם היהודי. כל יהודי זכאי לעלות ארצה ולקנות אזרחות, ולקנות אזרחות מדינת ישראל. מי זה יהודי? לפי חוק השבות עולים אנשים שלא יהודים. הם יוכלו לעלות לפי הסעיף הזה? כן או לא? שאימא שלהם. לא, לא, לא אחזור אחורה. לא, שהם לא יהודים. אבל היה זה דיון מאוד מעניין. אני יודעת וקראתי, אבל זה רק הוכחה. לא, לא קראתי, זה היה כאן הבוקר. אבל לא חשוב. בסדר, אני אומרת. לצערי לא יכולתי להיות כאן. אין בעיה. אני מבקש מהחברים לא לחזור אחורה. ולכן קראתי, לא, אבל זה רק דוגמה עד כמה החוק הזה פוגע בהסדרים קיימים, גם לשיטת מי שרוצה להדגיש ולהעצים אולי אפילו את חשבות. זה פעם אחת. ופעם שנייה, וגם את זה אני חייבת להגיד, החוק הזה לא מאפשר, הנוסח המוצע הזה, לא מאפשר שום אפשרות של התאזרחות, של הגירה, שהיא לא מתוקף חוק השבות. חוק השבות מיועד לבני העם היהודי. הוא מבטא את היותה של מדינת ישראל, מדינת הלאום. אבל בכל זאת, יש עוד הסדרים כאן, ואולי הזועק ביותר מביניהם, זה חוק האזרחות מניעת איחוד משפחות. שכשמצרפים את שני ההסדרים האלה ביחד, והחוק הזה לא נותן שום פתח, שום אמירה, מה קורה עם איזשהו סוג של התאזרחות למי שלא יהודי. גם זה יכול לקרות. איחוד משפחות, עלייה, הגירה מתוקף, לא יודעת מה, משהו. אז ברגע שאנחנו מצרפים את שני הדברים האלה ביחד, נוצרת מדיניות שהיא כבר מתחילה להיות בעייתית, וזה לא מצוין כאן בשום, אין לזה, זה כאילו לא קיים. ולכן אני שוב חוזרת ואומרת, החוק הזה באמת, סעיף אחרי סעיף, הוא פשוט אך ורק מחמיץ את הלב. הוא מיותר, אין בו צורך, הוא תוקע אצבע בעין, הוא מקלקל הסדרים קיימים, בין אם מתוקף חוקים, ובין אם מתוקף הסדרים נוהגים שקיימים 70 שנה, ובטח לא כאן המקום וגם לא הזמן לשנות אותם. תודה. תודה גברתי. פרופסור יקסון, ואחריו חבר הכנסת ג'בארין. סליחה, אנחנו חוק ההמלצות פה, אז אני גם לא עשתה. אני חושב שהוויכוח האמיתי כאן הוא לא על מעמד השפה העברית, אלא על האם ראוי לפגוע באופן סמלי. אני מדגיש שמדובר בפגיעה סמלית, אבל יש כאן בהצעה המוגשת לנו פגיעה סמלית במעמד השפה הערבית. זאת השאלה. לגבי מעמד השפה העברית, הפסיקה שהיא הפרשנות המוסמכת לחוק ממוסד שלא חשוב שהוא לא דוגל בשוויון אזרחי, הפסיקה של בית המשפט העליון מעניקה בחורה חד משמעית לשפה העברית וקושרת את הבחורה הזאת בהיותה של ישראל מדינה יהודית. זה נאמר במפורש, רק כפי שאמרת, אמר שעברית היא שפת המדינה העיקרית, אבל השופטת דורנר שייחסת לה, היא יכול להיות שנמצאת בקצה, היא עוד יותר ליברלית מברק, אז כדאי לקרוא מה שהיא אומרת באותו פסק דין שלות, את סעיף 82, שזה דבר המלך במועצתו של הרשויות, המעניק לערבי מעמד של שפה רשמית, יש לפרש בראש ובראשונה
על רקע הדחיקה מעניקה עדיפות לשפה העברית, שפת הרוב, ולמעמדה הבכיר של השפה העברית במדינה היהודית והדמוקרטית. זאת ההלכה הפסוקה. והשופט רובינשטיין אומר שפה מרכזית במדינה, שפה דומיננטית במדינה, כל הביטויים האלה קיימים, ולכן אני חושב שהשיקוף המדויק ביותר של מעמד השפה העברית, אם רוצים לדייק, מה שהפסיקה אומר שהיא שפת המדינה העיקרית, זה מה שאני הייתי כותב, מי שאומר שפת המדינה לא מאוד מרחיק לכת, נאמר מהפסיקה, ויש בהחלט מדינות, כל מדינות ברית המועצות לשעבר משתמשות במינוח הזה, סלובקיה משתמשת בו וצרפת משתמשת בו, ספרד שהיא מדינה מאוד לא חד לשונית, אומרת שהקסלית היא השפה הספרדית הרשמית של המדינה, ויש, ואני חושב שהביטוי שפת המדינה הוא לא ביטוי פוחדי ולכן הקטלונים רוצים אבל כמובן הוא משקף את זאת שזאת מדינת לאום יהודית נכון, והמעמד העברית הוא חלק בלתי נפרד מזה עכשיו, לפי הפסיקה של בית המשפט העליון המשפט הזה המוכר לנו מדבר המלך במועצתו הוא לא נשאר רק שם כחקיקה מנדטורית אלא יש פסיקה של בית המשפט העליון שגם לערבית יש מעמד של שפה רשמית והשופטת דורנר היא זאת שאומרת שפה רשמית שנייה. היא אומרת, עברית שנה שנייה. עכשיו, גם כשאומר ברק, גם שפה רשמית, בלי להגיד שנייה, ברור שאם לעברית יש בחורה, אז הערבית היא שנייה, אפשר להגיד, עברית היא שפת המדינה, גם הערבית יש לה מעמד רשמי, אפשר להגיד שפה רשמית שנייה, זה אותו הדבר, אפשר להתווכח על ניואנסים. במהותו, הערבית היא כן שפה רשמית לפי פסיקה. עכשיו, להגיד שאני חייב להגיד, יש, השוואות האמיתיות הן מדינות לאום שיש בהן מיעוט לאומי. אני מסכים שצרפת מבחינה זאת עניינית, היא סמנטית, היא רלוונטית. היא לא רלוונטית כי שם כולם כביכול אותו עם וכביכול אותה שפה. במדינות שיש בהן מיעוטים לאומיים מוכרים, אם מסתכלים על הסידורים שם, אז האמת היא שהסידור היום בישראל, שהמעמד הערבית הוא שפה רשמית שנייה, הוא סידור מרחיק לכת. הוא ליברלי יותר מאשר מבעל במדינות אחרות. אני חושב שזה לזכותנו, אבל זאת המציאות היום. לעומת זאת, אני חייב להגיד, שבעוד שמדינת ישראל עשתה דבר מרחיק לכת, זה שהיא קבעה את זה, מה שמוצע כאן, זאת אומרת, לבטל, ואני חושב שזה המשמעות של הצעה, לא להגיד שהיא שפה רשמית. אם המילה רשמית לא מופיעה בחוק, אז זה מבחינה סמלית, לא חושב שמבחינת פרשנות משפטית זה ישנה משהו, אבל מבחינה סמלית יש כאן ביטול של משהו שהיה עשרות שנים. עכשיו, זה, אני אומר לכם באחריות, מעשה חסר תקדים. אני מצאתי לו תקדים אחד, יכול להיות שיש עוד אחד. התקדים המובהק של מדינה שהיה לה לשפת מיעוט מעמד רשמי וביטלה אותו, זאת סרילנקה, שבשנות ה-50 חוקקה חוק לבלעדיות, להפכה את הסינהלזית לשפה הרשמית היחידה. אגב, זה מיעוט האירופי הדובר כמו היהודים בישראל, דרך אגב, סינהלים בסרילנקה, וזה אחד הדברים שהובילו למלחמת אזרחים ורק כמה מאות אלפי הרוגים. לא שזה צפוי לקרות פה, אבל זה מעשה פוגעני ממדרגה ראשונה, ככה הוא מתקבל, ואותה מדינה היחידה שאני מכיר שעשתה את זה, הביא לתוצאה קטסטרופלית. אגב, אחרי מלחמת האזרחים הזאת והדיכוי הברוטלי של המרד, כתוב היום בחוקה של סרילנקה, הסינהלית היא שפה רשמית, גם לתמילית יש מעמד רשמי. זאת אומרת, עושים מדרג, כן, הסינהלית היא היותר רשמית, ונותנים לה, עכשיו, אחרי כל זה, נותנים לתמילית את הכבוד להיות שפה רשמית במפורש. עכשיו, אם כותבים אין פגיעה במעמד בפועל, המשמעות היא כזאת, מבחינת הפרשנות של בית המשפט העליון, היא תהיה שהיות והיא הייתה רשמית לפני החוק, אז היא גם רשמית אחרי החוק. זאת אומרת, הרשמיות תחזור בדלת, אני לא יודע, אחורית, אבל דלת של הפרשנות, רק שאנחנו חשפנו את עצמנו בכל העולם לטענה שטרחנו לעשות מעשה פוזיטיבי כדי לפגוע סמלית במעמד השפה הערבית. אלוהים ישמור, בשביל מה צריך את הצרה הזאת? עכשיו צריך להגיד, אני אמרתי, אבל לפני שחושבים על חוץ לארץ, צריך בכל זאת לחשוב על אזרחי המדינה. מה אנחנו אומרים לאזרחי המדינה הערבים? נהוג להוסיף מה אנחנו אומרים לאזרחי המדינה הדרוזים, צריך לחשוב על זה, אבל גם אם לא היו דרוזים שמשרתים בצה"ל, אם היה רק המיעוט הערבי, עשרות שנים זה הסטטוס קוו. הסטטוס קוו הזה לא מאיים על מעמד השפה העברית, וזה מה ש... אם אומרים שבית המשפט העליון תן לכל חוק את הפרשנות הכי ליברלית והכי פחות ציונית, בתחום הזה זה לחלוטין לא נכון. כי אם היו מסתמכים רק על דבר המלך במועצתו, בהחלט ניתן לומר
שהמעמד הרשמי של שתי השפות הוא שווה, ואם יש חוקים ספציפיים ש... החריגו את זה, אז הם לא ביטלו את העיקרון. מבחינה משפטית אפשר להגיד מה שחבר הכנסת ג'בארין אמר. אבל בית המשפט העליון, במקרה הזה הציוני מספיק, אומר שאולי אפשר גם להגיד שהקמת המדינה ומוסדותיה הפכה את העברית לשפה ראשונה, בגלל שזה קשור במדינה. זה הרי אמירה אידיאולוגית. הרי הוויכוח הוא על מדינה דו-לאומית או מדינת לאום שיש בה מיעוט לאומי שהיא מכבדת אותו. הסידור הנוכחי של השפה הערבית הוא לא סידור של מדינה דו-לאומית. ומי שמנסה דרך המעמד הרשמי של הערבית להפוך את ישראל למדינה דו-לאומית, לפי דעתי פוגע בנכונות שקיימת וראוי שתהיה קיימת לכבד את השפה הערבית. אבל המעמד הרשמי של הערבית בישראל היום הוא מעמד של שפת מיעוט גדול במדינת לאום יהודית שרוצה לכבד את המיעוט הזה. היא נותנת לו כבוד. דרך אגב, בניגוד לכן גם מה ששופטים אמרו, זה לא עניין רק של נגישות. כשכותבים ערבית ועל הבולים של המדינה ועל הכסף ובתעודת זהות, זה לא מפני שערבים אחרת לא ידעו מה שקלים זה, אלא מפני שמדינת ישראל רצתה עשרות שנים להגיד למיעוט הערבי, יש דומיננציות של העברית ואנחנו שמנו לב שאתם כאן, אתם חלק חשוב מאזרחי המדינה, אתם 20% מאזרחי המדינה, אתם לא מיעוט קטן, וזה לא שפה זרה במדינת ישראל. אנחנו גם נמצאים באמצע המזרח התיכון. עכשיו, לכן אני לא מבין מה מבחינת שום תוצאה משפטית לא תשתנה. בוודאי עם המשפט הזה, כמובן הוא יותר טוב מכלום, אני כמובן בעדו, להגיד שאין פגיעה בסטטוס קוו. אבל זה להעליב אנשים, אני עדיף לא להעליב אנשים ולא להעליב ציבורים ולא להעליב עמים. אבל מי שרוצה להעליב מישהו, אולי כדאי שירצה להפיק איזו תועלת מעשית. להעליב just for the fun of it, בשביל ההנאה, בשביל מה? אני חוזר ואומר, אני חושב שהנוסח המדויק ביותר הוא העברית היא שפת המדינה העיקרית, הערבית היא שפה רשמית שנייה, או גם לערבית מעמד רשמי. זה בעצם אותו דבר במילים אחרות. אני מניח שמבחינה פוליטית הביטוי שפת המדינה בלי העיקרית זה מה שהוועדה תלך עליו. אני לא רואה בזה פגיעה אמיתית כל זמן שיאמר במפורש שלערבית יש מעמד רשמי שהוא פסיקה מפורשת של בית המשפט העליון וסטטוס קוו של עשרות שנים וביטולו זה פרובוקציה ועלבון מיותר. רק כדי לוודא שהבנתי את אדוני, הייתה לו נקודה חשובה. הביטוי לשפה הערבית מעמד מיוחד במדינה ואו זכות נגישות לשונית או אין באמור בסעיף זה כדי לפגוע במעמד שניתן בפועל לשפה הערבית נתפס על ידי אדוני כפוגעני, בעוד שהביטוי שפה משנית או שפה שנייה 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 להבדיל מהשפה העיקרית שהיא השפה העברית, כלומר בפועל שפה משנית, מי שנעלב היא בעיניך איננה פוגענית. אני רוצה להבין את הנקודה הזאת. אני הרי אומר במפורש, העליונות, הבחירה של העברית היא חלק מהפסיקה של בית המשפט העליון הליברלי, היא חלק מהיותה של מדינת לאום יהודית. מי שנעלב מזה, אני לא יכול לעזור לו, בסדר. מי שנעלב מזה שלעם היהודי יש מדינה ושיש לה ביטויים המובהקים של זה, כולל חוק השבות, אני לא יכול לעזור לו, אני יכול להתווכח איתו, אני לא יכול לעזור לו. אבל הביטוי שפה רשמית, הרי פרקטית אני מסכים, משהו צפוי, והרי צפוי, אני חושב שהשאלה של אדוני מניחה את זה, שלמעשה לא תהיה פגיעה, והרי גם המשפט הנוסף בא להגיד שלא תהיה פגיעה, אבל אני אומר, אז אם אין כוונה לפגוע, למה לעשות דבר שבהכרח יתפס כפגיעה? כי אין מה לעשות, הרי מילים האלה יש להם משמעות כפי שהיא מתקבלת. במשך עשרות שנים הביטוי רשמי, מעמד רשמי, וגם שהנה דורנר אומרת שנייה והיא לא מרגישה שהיא פוגעת, הרי היא רוצה לכתוב פסק דין ליברלי, אבל היא כותבת פסק דין ליברלי, היא כותבת פסק דין לטובת השילוב. היא אומרת שפה רשמית שנייה, נכון שעדאלה אף פעם לא קיבלו את זה, אבל גם המיעוט הערבי אף פעם לא התקומן נגד הביטוי הזה. אני אומר, אפשר להגיד שנייה, אפשר להגיד גם מעמד רשמי, בשני המקרים זה אומר שהעברית היא מעל הערבית ומבטאת את האופי הלאומי של המדינה. המילה רשמית הפכה למבחן. להגיד שמששת ימי בראשית קבוע שהיא מיוחדת זה פחות מרשמית, אני לא יודע. אבל שפה רשמית זה הפך להיות מבחינה רגשית ביטוי לזה שישראל אומרת שזאת לא שפה זרה. ואני חייב להגיד הרוסית, אני שייך לעדה הרוסית. כל החלקים של העם היהודי, השפה... גם כך אתה משורר ולא מדבר, גם כך. באמת. כל החלקים של העם היהודי, כל העדות של העם היהודי, כולל יהודים שלא יודעים עברית, עוד לא יודעים עברית, רואים בשפה העברית את שפתם הלאומית.
השפה הלאומית של העם היהודי, כפי שאומרת דורנר, וכפי ש... זאת הציונות, השפה הלאומית של העם היהודי היא עברית. לעומת זאת, השפה הלאומית של המיעוט הערבי היא ערבית. ולכן אין דמיון בין רוסית ואמהרית. יש, כשצריך לדאוג לסידורים פרקטיים, צריך לדאוג לסידורים פרקטיים. אבל הרוסית היא שפה זרה בישראל, למרות שאנחנו מאוד אוהבים ומכבדים את זה. לעומת זאת, הערבית איננה שפה זרה, ויש לזה משמעות רגשית. וזה אנחנו אומרים כאן משהו, אמרנו אותו עשרות שנים, אין שום סיבה להפסיק להגיד אותו, מה שפלאו הכי גם ברור שהמצב לא ישתנה, אלא רק העלבון יהיה לשם העלבון. אתה סבור שיש מקום לסעיף הזה אבל? או שלוותר על הסעיף הזה בסך? כן, לא, אני חושב ששפה זה דבר חשוב, הוא חלק מאופי היהודי של המדינה. אתה סבור שזה צריך להיות בחוק הלאום בניסוח אחר? אני בעד שיאמר, אני, אם הייתי חושב את שפה רשמית שנייה, אם הייתי כותב את החוק, הייתי אומר, העברית היא שפת המדינה העיקרית, זה פרפרזה של מה שאומר ברק, ואני חושב שזה נותן לעברית את המעמד הלאומי העיקרי שלה. גם הערבית יש לה מעמד רשמי, או הערבית היא שפה רשמית שנייה, שני הביטויים האלה הם בעיניי, הם בסדר, הם נותנים לערבית את מה שהיה לה, גם ככה רוצים לתת לה, אבל לא רוצים להודות שרוצים לתת, רוצים לתת לה באופן שיאמר ויורגש. הרי השאלה האמיתית היא, האם הרגשת העלבון שצפויה להתעורר ממחיקת המילה הרשמית היא אותנטית או שהיא הצגה? כמו תמיד בפוליטיקה, יש תמיד אלמנט של הצגה. ברור. כל עלבון אותנטי מלווה לו הצגה. אבל האם אפשר לפקפק שזה גם יעורר עלבון אותנטי? אני חושב שלא. תודה לך אדוני, חבר הכנסת ג'בארין, ואחריו מר שריף מסרווה מפורום תג מאיר. الحضور الكرام ان اعضاء الكنيسه والمشاركين من المؤسسات ما شاء الله يوخيخ لا لا ان بايا אבל רק אולן... אם אדוני לא היה רוצה שכולנו נבין אותו אבל ان بايا ما اخو ما شاء الله يوخيخ ما شاء الله نحن عاده نبدا حديثنا بالقول يعطيكم العافيه فيعطي العافيه لهؤلاء الذين يعني اتوا لهنا لحمايه اللغه العربيه يعطيهم العافية لمن حضر هذه الجلسة لكي يحاول حماية اللغة العربية والله لا يعطي العافية اللي أجا هنا بهدف المس باللغة العربية وبالمتحدثين باللغة العربية الواقع القانوني قد يكون الوحيد الذي أعطى للمجتمع العربي الفلسطيني في البلاد يعني اعتراف هو واقع أن اللغة العربية هي لغة رسمية إلى جانب اللغة العبرية وذلك بحسب بند ورثته إسرائيل من الانتداب البريطاني وهذا البند تحدث بشكل واضح أن العبرية والعربية هما لغتان رسميتان في البلاد صحيح أن هذا لا يتم ترجمته إلى أرض الواقع وأن اللغة العربية مغيبة مغيبة هنا في البرلمان مغيبة في المحاكم مغيبة في الغالبية الساحقة من المكاتب الحكومية ولكن على الأقل وجود بند قانوني يعطيها مكانة الرسمية أعطانا كعرب وكحقوقيين ولكن أيضا كمن يدعم مكانة اللغة فرصة لأن ندافع عن مكانة اللغة العربية كلغة رسمية سواء من ناحية العمل الجماهيري من ناحية التوجه للقضاء وإن لم يعني ننجح في كل توجهاتنا للقضاء ولكن على الأقل أن هذا يعني الإطار الرسمي للغة العبرية أعطانا إمكانية لكي يعني ندافع عنها وهنا بالكنيسة يعني قبل فترة يعني أيضا أحيانا يوم اللغة العربية وتحدثنا عن أهمية هذه اللغة وعلى فكرة تحدثنا عن أهمية هذه اللغة ليس فقط للعرب الفلسطينيين من المواطنين في الدولة ولكن أيضا لليهود أنا بين المجتمع اليهودي هناك مجموعة كبيرة بالنسبة لهم العربية هي أيضا لغة الأمة وعلى الأقل اللغة التي يتحدثون بها في البيت فلذلك أن تأتي الآن اللجنة أن تأتي الآن اللجنة بهذا الاقتراح للمس بالمكانة التي تمتعت بها اللغة حتى الآن كما أيضا سمعنا من الخبير القضائي قبل ذلك
هذا يعني لم هو سابقا لم تحدث في أي دولة في العالم أن ألغت مكانة رسمية للغة داخلها، هذا لم يحدث. فبهذه لجنتكم الآن سباقة في يعني أن في ليس فيها الإنجازات وإنما في ألماس بمواطنيها وفي ألماس بالأقليات داخلها. فبالتالي هذا يعيدني إلى ما قاله أعتقد بروفيسور كريمنتسر في بداية النقاشات على قانون القومية، بأنه قال أن الهدف الوحيد من هذا القانون هو ألماس بل قال إهانة المجتمع العربي. بروفيسور كريمنتسر أمر بانفراج ما تراه عكريش لحق إذا لها شبيل التسيبور العربي فإن إذا أدوكما موفيكي. חבר הכנסת ג'בארין, תודה. אנחנו נדאג לכך שגם לאחר שהחוק הזה יעבור, תוכל להמשיך לשאת את הדברים בערבית. אני אדעו לג'נת תתראג'ע ען הדה אלמס באללוגה אלערבייה, ומן יתחדף באללוגה אלערבייה, יקפינה, יקפינה מן אלבונוד אלענסוריה בהדה אלקנון ובקוונין אוכרה, ויעני אקולה, ארפעו איידיקום ען אללוגה אלערבייה, ארפעו איידיקום מן אללוגה אלערבייה, اتركوها لأصحابها فهي جزء لا يتجزأ من هويتهم من تاريخهم من روايتهم. وبدل ما تعملوا على يعني تثبيت مكانة هذه اللغة بين المواطنين العرب وفي الدولة بشكل عام، أنتم الآن تقوموا بأمر عكسي مما أقول لك بصراحة رئيس اللجنة. يعني هذا سيكون فقط المزيد من التوتر للمزيد من العنصرية والمزيد من الإقصاء تجاه المواطن العرب. لا أدوني أنا ممليس لأتصور كان لبني شود يفيتسو كروزيم شلخا من كفية זה פופולרי היום אנחנו רואים. אם הנשיא קיבל את זה אז אני אצטרף אליו. ישים אותו עם כיפה. מר שריף מסרווה ואחריו חבר הכנסת, מיד אני אגפי הרשימה בבקשה. שלום לכולם, אני רק אפתח שני שלושה פסוקים בערבית לכבוד השפה הערבית ולכבוד המעמד שלה, כי אני מייצג את מכללת אל-קאסמי שמכללה בישראל שיש בה אקדמיה לשפה הערבית, והיא כבר הוציאה כמה מילונים בערבית ובעברית, והציעה גם אנציקלופדיות וכתבי עת ודברים מאוד מרגשים, וכולם יש להם סיכום בעברית ובאנגלית בכדי שהמבין יבין, ויש גם מאמרים שלמים בשפה העברית. אז אני אפתח ויגיד בסם אללה הרחמן הרחים, אינה אנזלנהו קוראנן ערבייה לעלכם תעקלון, ואינה אנזלנה זיקרה ואינה להו לחפזון. הלוגה הערבייה לה קודסיה סמאוויה וג'עלתה מומייזה על לוגת אלעלם אלאוכרה, והיא הלוגה אלתי חוות כלאם אללה אלחאלד هو القرآن الكريم، فهي لغة يعتبرها المسلمون لورك عربيم تعلمها جزءا من الدين، لأن الدين الإسلامي كاملا مبني على فهمها واستسقاء معانيها وبلاغتها. إضافة إلى ذلك فإن المسلمين ينظرون إلى اللغة العربية بقدسية وإجلال، كون النبي محمد صلى الله عليه وسلم عربيا من أفصح القبائل التي تكلمت العربية وهي قبيلة قريش. وشكرا. ואני אעבור קצת לעברית בכדי להסביר מה שאמרתי. אני אמרתי שהשפה הערבית היא שפה מהשמיים, והיא השפה הכי משודרגת, כי הקוראן הוא הספר השלישי של שלוש הדתות. הראשון הוא התנ"ך שבעברית לנביא משה, ואחר כך ישו שגם דיברו שם בעברית, ואחר כך הנביא מוחמד השפה. והייתה זו אחד הדברים המאוד מיוחדים בזמנו, כי השפה אז הייתה שפה מאוד מאוד מובנת, והיו משוררים מאוד גדולים, אפילו משוררים יהודיים שכתבו בעברית כמו אמרי אל-קייס. ערבית אתה מכוון, לא? כן, הוא כתב בערבית כמו אמרי אל-קייס, כמו שהרמב״ם כתב בערבית ובעברית. והרמב״ם ויש לה, אנחנו כמוסלמים מאוד מעריכים אותו, כי אתם היהודים מעריכים אותו, כי אמרתם אחרי משה לא יקום כמו משה, וזה טור הזהב. ואני מקווה עם הסטודנטים שבאנו ביחד ועם תג מאיר, שאנחנו יש לנו את הפורום הראשון כמכללה ערבית שיש בה תג מאיר, כן? ותג מאיר הם גם לאחרונה הציעו דבר מאוד מאוד שמאחד ולא מבדל, וזה בשפה העברית, הערבית והאידיש.
אפשר לקבל אחד? כן, הם ייתנו לך. כשאני תלמיד שאני היום בן 66, אני גדלתי על השפה הערבית והעברית. למדתי עברית נפתח אולי בית, אני זוכר, גימה. ואני גם השתמשתי, קראתי... אתה למדת כמוני מכיוון שאתה בן גילי, למדת... בדיוק, אנחנו למדנו ביחד. למדת שי עגנון... בדיוק, בביאלק, בפרקי אבות... איך הגעת ליידיש? יידיש אני לא יודע. הסבא שלי דיבר יידיש. כי הוא היה עם העותמנים, אז הוא דיבר יידיש והיה סוחר מאוד גדול. אבל אני, כמו שאמר זוהר, שאנחנו למדנו ביחד במכללה הערבית להכשרת מורים, אנחנו גדלנו בשתי השפות, המורים במכללה היו ערבים ויהודים, כמו שהיום המורים במכללת אל-קאסמי. יש 40% מורים יהודיים, פרופסורים, מנהלי מחלקות, שהם באים מתל אביב, מכל המדינה, נכנסים, הם מדברים בשפה העברית. המרצה הערבי מדבר בשפה הערבית. אני היום גאה גם שיש מכללות במדינת ישראל שיש להם חוג בשפה הערבית, כמו שהיה באוניברסיטת חיפה, חוג השפה הערבית וערבית. היום יש בדוד ילין חוג לגיל הרך, שהוא לחברה הערבית שמדברים בו כולו ערבית, והבת שלי מנהלת החוג שם. וזה כבוד למדינת ישראל, אנחנו מתגאים בזה כשאנחנו מבקרים במדינות ערב, שיש ליברליזציה בישראל, תעתיקו אותה אליכם. אנחנו רוצים להיות שווים, אבל שווים בעד מוח העצם. אנחנו לא רוצים להיות שווים רק במראים וזה. אנחנו, כמו שיש לנו חגים גם לאומיים וחגים דתיים, אנחנו צריכים להתבטא בהם בערבית. ואני חושב שהכנסת לא תאשר את החוק הלאום, כי זה חוק פוגע. וגם, ואם יאשרו אותו ברוב זעום, אני לא חושב שהוא יעבור בג"ץ. ואני חושב שצריך להסיר את כל הדבר בשפה הערבית מהחוק הזה. ותודה רבה לכם. אלף שוכור יא מועלם ובנג'אח לסטודנטים ולסטודנטיות. חבר הכנסת בהלול, בבקשה, ואחריו יוני מנדל, מכון ון ליר. בבקשה. بسم الله الرحمن الرحيم אבל אני אדבר בעברית כדי לנצל עד תום את הזמן הניתן. עברית כזאת משובחת, לא חבל לבזבז? גם ערבית יש לו משובחת. כן, הוא יודע? אולם דולם. שימו לב, אני אביא 12 מילים בפרפרזה ל-12 השבטים. 12 מילים שממחישות עד כמה השפה היא אחד, היא אחת. השפה העברית והשפה הערבית הן לא רק אחיות, אלא הן אחיות סיאמיות. הן יונקות מאותם מקורות. שימו לב, אני שרבטתי פה. אב, אב. אם, אום, אם. רוקון, רוקון זה קרן. האותיות התחלפו, רוקון. שלוש האותיות דומות. איזה אך... קרן? הקרן ה... מהכדורגל, מהכדורגל. קרן, אה, קרן. מכדורגל, לא הקרן החדשה. קרן, פינה, פינה, קרן. טוב. אך, אך. וזיר, וזיר. נתגלה אינג'לה, הגימל הפכה לג'ימל. שפל ספל, שפל ספל, השין הפכה לסין. שיתן. מלח מלח, כביר כביר, כעס כוס, קפזה קפץ. הזין הפכה להיות צד. חבר'ה, אל תתעתעו בעצמכם, אל תהלכו על האחרים, אימים. שתי השפות דומות. אלפי ערכים שאבו מאותם מקורות. ולכן אתם בעצם מדירים את החצי ומשאירים את החצי, כשבעיקרון, בעיקרו של דבר, ואתה אמיר אוחנה, אי שם, בג'בלאות של דרום אפריקה, הגעת ברגע של, הייתי אומר, התרוממות רוח, על העובדה שאתה מפלרטט לעתים בשפה הערבית. ואתה גם... גם באנגלית, אני רק לא חושב שהיא צריכה להיות שפה רשמית, אבל אתה, טוב, אתה... זו שאלה. לא, הערבית זה משהו אחר, האנגלית זו שפה, היא שפה בינלאומית. אם התגאית אי שם, איך קראו לגן החיות הזה? לא משנה. ושם בין החיות, בין החיות, ובתוך הטבע, אדם בעצם מתגלה בפני עצמו, מכיוון שאלו הם הזמנים שבן אדם מוצא את עצמו בטבע. מדוע אנחנו הולכים בסופי שבוע לטבע? ולכן אני אומר כך, זו לא רק פרובוקציה, זו לא רק הסתה, זה לא רק סעיף גזעני או גזעני,
אפשרו, האקדמיה העברה לומר גזעני, האקדמיה ללשון, אלא שבעצם אתם דוחקים את עצמכם מקהילת הקהילה הבינלאומית הנאורה. כי אם בדרום אפריקה עסקים, אז בדרום אפריקה יש 12, סעיד מסארווי, 12 שפות רשמיות. העולם הוא בליל של אתניות. אבל אתם מנסים להתכנס בתוך עצמכם, אתם בחיי יהודים, הטרנד שלכם בתקופה האחרונה הוא להתכנס. אני בוודאי חובר למה שאמר המשורר הפרופסור, באמת, אתה דיברת ממעמקי מעייניך. אלכס יעקובסון. אלכס יעקובסון. באמת הרשמת אותי עד אין קץ. בפרקטיקה יש עליונות לשפה העברית. גם אותנו אני חייב להוסיף. אף אחד לא יתעלם מן העובדה שבפרקטיקה יש... מקווה שתתייחסו ככה גם לדעותיו, לא רק ל... יש עליונות לשפה העברית. מדוע לעזאזל ולכל הרוחות, ולכל הרוחות, בוודאי, שווה, אז זה וו החיבור. מדוע אתם בעצם עושים מעשה עוול ליכופר לאותה שפה, שאפשר לשמר את הרשמיות שלה על פי דבר המלך ומועצתו? מה הבעיה? מאז שאני באתי לתקשורת בכהונתי הקודמת, כל הזמן דיברתי על דבר המלך ומועצתו. מדוע הרגרסיה הזו? חבר'ה, היהודים באופן כללי מכים על חטא ההורים, מכים על חטא שהילדים שלהם לא לומדים ערבית. אתם בעצם מתנתקים מהעם, אמיר, בשיא הרצינות. קח צעד לאחור, הגבר את השפיות שלך ואתה יש לך שפיות. אני מקבל את המתווה שמדבר עליו מר יעקובסון, פרופסור יעקובסון. העליונות בסך הכל הרי היא ברורה. אל תורידו את הרשמיות של השפה הערבית. זאת תהיה בכייה לדורות. באמת, זאת תהיה בכייה לדורות. כמו שאמר מסארווי, אנחנו למדנו על כל משוררי היהודים, על ייבוש הביצות והפרחת השממה. לימדתם אותנו את כל התרבות והמורשת שלכם וההיסטוריה. לימדו את השפה הערבית שהיא שפה מקסימה. إنها للغة ساحرة جذابة مغناطيسية إنها لغة ستغرس في قلبك يا سيد أمير أحنا الكثير من الكنوز دع هذه اللغة واتركها في شأنها واترك رسمية هذه اللغة إلى الأزل لأنها اللغة العربية الأم لغة القديسين واللغة السماوية كما ذكر السيد مصر تودا تودا لك أدوني لو شني جئبك شني مدي بام مفلوتت بسف הערבית. אני גאה בכך שאני חבר שלך ושל יוסף ושל יעקובסון ומעריך אתכם ומכבד אתכם, גם אם לא תמיד מסכים לעמדות. אגב, זה אפשרי. אם החוק יעבור, זה אפשרי. עכשיו הערבי מדבר. ערבית זה קו אדום. מר יוני מנדל, ואחריו מיכל. מיכל, איפה מיכל? פנט. פנט. מיכל פנט פלג, נשים עוד שלום. בבקשה. תודה רבה. קוראים לי דוקטור יוני מנדל, אני דוקטור לשפה הערבית, למעמד שלה ולהיסטוריה של הלימוד של השפה בארץ. אסתאז יוסף, כמאן אנא בדי אחכי בלוגה אל-ערבי, בס אנא מוש עודו כנסת, ומוש אחי עתון אל-וק אל-קאפי, לאחלס אלי כאן בדי אפול, בס אפול לחדרת אל-ראית, אנא... ونادي أعضاء الكنيسة أن يسحبوا يدهم عن هذا الاقتراح السيء. אני אעבור עברית. אני חושב שבאמת האמירות שנשמעו כאן על עוד שפות שיש בהן עוד מינות שיש בהן עוד שפות, השאלה היא לא צריכה להיות זאת. היא צריכה להיות מה יקרה כשמחר בבוקר פינלנד תחליט שהיא מוחקת את השוויתית כשפה רשמית. מה יקרה כשבלגיה תתעורר בעוד שבוע ותגיד אנחנו רוצים למחוק את האיטלקית כשפה רשמית, או כמו שאמר חבר הכנסת זוהיר בהלול, מה יקרה אם אפריקה תגיד מחר שאנחנו זורקים את הזולו, את שפת הזולו הרעיון הזה, נכון, הרעיון הזה שאפשר להפוך את השפה הערבית לשפה בעלת מעמד מיוחד בלי לפגוע במעמדה הרשמי, לפי דעתי זה רעיון עיוועים, זה רעיון שהוא לא במעמדה בפועל, זה רעיון שהוא לא נכון. אם הערבית היום היא רשמית ומחר היא אינה רשמית, מעמדה נפגע. אם הערבית היום היא רשמית ובעוד שבוע היא לא רשמית, מעמדה נפגע, ולדעתי זה משהו שצריך לחזור ולהגיד. הזכירו קודם את החשיבות של שפות. לשפה יש חשיבות אינפורמטיבית, אוקיי, אם יהיה רשום לנו פה לא לעשן וממנו את התחין, ויש לה גם חשיבות סימבולית. ברגע שאנחנו מחכים את
הערבית כשפה רשמית, אנחנו גם מסמנים ומסמלים ומאותתים משהו לאזרחים הערבים, הפלסטינים, אזרחי ישראל. במחקר האקדמי היום נוטים לבחון יחס לשפה דרך היחס לאוכלוסייה. אתה בעצם מאותת, מי שיחתום על החוק הזה יאותת לאוכלוסייה הערבית הפלסטינית בישראל, אתם הבאים בתור. עכשיו אנחנו מחוקקים את הרשמיות של השפה, גם אתם הייתם אזרחים רשמיים, אבל חלק אומרים פחות, הדבר הבא שיקרה זה שגם אתם תעמדו על המוקד. אני חושב, כמו שאמר פרופסור יעקובסון, אין שום סיבה לפגוע במעמד של השפה הזאת, ואפשר להגיד שהעברית היא שפה רשמית, והערבית היא גם שפה רשמית. עכשיו אני אגיד עוד כמה דברים על למה לא. אחד, אני אתחיל עם אבי הסוציולוגיה הישראלית, פרופסור ברוך קימרלינג, שבספר הבאמת החשוב שלו, ילידים, מתיישבים, מהגרים על יהודים בארץ, הוא דיבר על זכויות קולקטיביות בישראל. אני אקצר, אני אקח עוד דקה אחת. דקה. פרופסור קימרלינג אמר, הזכות הקולקטיבית היחידה שיש לערבים בישראל היא שפה. אני רוצה להגיד שאם אנחנו ניקח את הזכות הקולקטיבית היחידה הזאת, יהיה לזה הלכות הרות גורל. המהומות בסואטו שהתחילו ב-76 בדרום אפריקה לא התחילו יש מאין. היה אפרטהייד 20 שנה, הוא החל כשהחליטו לשנות את הסטטוס של השפה וללמד רק באפריקנס בבתי הספר של השחורים. יהיה לזה השלכות שהיום קשה מאוד להעריך אותם, ואני אגיד עוד, יש בזה גם כסילות. באיזשהו מקום אנחנו אומרים, הערבית לא באמת רשמית, הערבית לא מתייחסים אליה בצורה שצריך להתייחס אליה. ואז מה הפתרון? בואו נחוקק את החוק על פי זה שאנחנו לא מכבדים את המעמד הרשמי שלה. אם יהיו הרבה גנבים, אני לא אשנה את החוק ואגיד שמותר עכשיו לגנוב. אם יצא קודם חבר הכנסת פורר, ברגע שחבר הכנסת ג'בארין התחיל לדבר, הוא אמר, הנה, עכשיו הוא מדבר בערבית, אז אני יודע שצריך לחוקק את החוק הזה. לא. אם הוא לא מבין את מה שאומר חבר הכנסת יוסף ג'בארין, אפשר, אחד, ללמד ערבית יותר טוב, אפשר, שתיים, להוסיף אוזניות ותרגום סימולטני שמכבד את השפה הערבית הרשמית, אבל להגיד, אני אחוקק חוק כדי שאתה לא תדבר בשפה הרשמית, שהייתה קיימת פה גם בימי המנדט הבריטי, שהייתה לינגואה פרנקה בימי העות'מאנים, ושהייתה כאן שבעה עשורים, אני חושב שזה כסילות, אני חושב שאין בזה שום היגיון, ושזה רק פגע עוד ביחסי יהודים ערבים, כמו אגב שיציע ועדת אור, שהיא ועדה ממשלתית שיציעה לא לפגוע, לא בזכויות התרבותיות ולא בזכויות השפה. תודה לך, מר מנדל. מיכל פלג, בבקשה. ואחריה, דוקטור ויניצקי. כבוד היושב ראש, חבר הכנסת אמיר אוחנה, כמו שאתם יודעים, נשים עושות שלום פועלות לקידום תחום הסכסוך עם הפלסטינים בהסכם מדיני. והשפה היא גשר לשלום, גם השפה הערבית וגם דוברי השפה בארץ, שזה באמת המיעוט הערבי שחברי הכנסת בעלול, חבר הכנסת בעלול דיבר עליו, הם גשר לשלום. אם אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו חיבור, לקבלה שלנו על ידי השכנים הפלסטינים ולקבלה שלהם על ידינו, אנחנו צריכים לא לפגוע במעמד השפה הערבית, זה לגמרי ברור. אני רק רוצה משפט, סליחה. פרופסור יוסף ריבלין, 1930, טרח לתרגם את הקוראן מעברית לערבית. אם הוא טרח לעשות זאת, משמע שהייתה מערבית לעברית, מערבית לעברית. משמע שהערבית היא... זה אבא של מישהו שאנחנו מכירים? כן. אביו של הנשיא. עכשיו, לצערי, אני לא למדתי בבית ספר ערבי, אבל הנכד שלי לומד ערבית בבית ספר. ואני גאה לך. זאת אומרת, היום הכניסו, אני לא יודעת אם זה שר החינוך הקודם או זה שלפניו, הכניסו את לימודי הערבית כחובה לבתי הספר היסודיים. והנכד שלי כבר מפטפט ערבית. אני מאוד גאה בזה, אבל אם אנחנו נשנה את מעמד השפה הערבית, איזה מסר זה ייתן לילדים, לחינוך שלהם? אז אני מאוד מבקשת, ואני וחברותיי לתנועה מאוד מבקשות להסיר את הסעיף הזה מהחצת. אנחנו רק נאמר שאנחנו בעד לימוד השפה הערבית. אני אישית חתום גם על חוק שיורה ללמד השפה הערבית, אני חושב שזה חשוב מאוד, אבל הסעיף הזה אומר משהו אחר. בבקשה, מר ויניצקי, דוקטור ויניצקי. אחריו, עורך דין פוקס. כן. לגבי הנושא של שפה בחוקות, אז מעבר לעובדה שעניין השפה
הוזכר באיזה 170 חוקות מתוך 190, 146 מדינות מעגנות את השפה כשפה רשמית או שפת המדינה או שפה הלאומית. אפילו אפשר לקחת את פולין כדוגמה, כי בדיוק עושה מה שאנחנו מציעים פה. פולין מסדירה כמובן את הפולנית כשפה רשמית, אבל אומרת שאין בכך כדי לפגוע בצפות של מיעוטים לאומיים ונותנת להם נגישות כזאת או אחרת. לכן הדבר הזה מקובל בהרבה מאוד מדינות, ונניח שב-146 מדינות, כולל כמובן רוב המדינות הדמוקרטיות, שיש את העיגון הזה, אז יש שם גם מיעוטים כאלה ואחרים, והם לא רואים איזה פגיעה כזו או אחרת. מעניין לציין, אני בא ממכון בגין למשפט וציונות, שבהצעת החוקה 1949 של חברי הכנסת בדר, בגין וקץ, רוצים לעשות בדיוק מה שאנחנו מציעים פה. בסעיף 59 נאמר שם כך: לשון מדינת ישראל היא הלשון העברית, תובטח האפשרות להשתמש בלשון הערבית בעל פה ובכתב בבית הנבחרים ובית המשפט, בפני הרשות המבצעת והפקידות הממשלתית, תוך השימוש בזכויות האזרח ותוך קיום חוק האזרח. זאת אומרת שהם בדיוק הלכו על הרעיון הזה, כמו שאנחנו מציעים פה, ששפה העברית היא שפת המדינה, ושאומן השפה הערבית תהיה נגישות לשונית, ואפשר יהיה, כמו שנעשה פה, אפשר יהיה לדבר בשפה הערבית, וזה לא, שום דבר לא ייפגע בזה, גם אם אנחנו מעבירים את הסעיף כפי שמנוסח כאן. לשאלה למה צריך, אז מעבר לפסק דין שהוזכר קודם בגן ראם, שהיה מאבק בין השפה העברית לשפה הערבית, צריך לזכור שלשפה העברית יש צורך בעיגון חוקתי, לא רק בעימות מול השפה הערבית, אלא בעימות מול זכויות חוקתיות אחרות. פסק דין הידוע בעניין קסטנבאום, אז כבוד האדם ניצח את השפה העברית בגלל שהיא פשוט לא הייתה מעוגנת ברמה החוקתית. אז לכן יש חשיבות לעגן את השפה, והשפה, כמו שאתם רואים, ברוב החוקות היא הסמן הלאומי המרכזי ביותר, יותר מכל דבר אחר, יותר מהדגל, יותר מההמנון, ולכן חשוב שאנחנו נעשה את זה פה. אם אנחנו כותבים שהעברית היא שפת המדינה, וכותבים שלשפה הערבית תהיה נגישות לכל המקומות, זה בדיוק כמו שרוצה, כמו שקיים בהצעת החוקה של בדר, בגין וקאט, או שהולכים על הנוסח שאין בזה לפגוע במעמדה היום, זה בדיוק כמו שמוצע בפולין. דרך אגב, בפולין יש הרבה מאוד שפות שמוסדר שם בחוק שלא תהיה פגיעה בהם, זאת אומרת, נותנים להם מעמד משני. ולרוסית, לצ'כית, לעברית, ליידיש, ליטאית, לגרמנית, לארמנית, לרוסית, לסובייקית, לאוקראינית, וזה לא מפריע להם לראות שהפולנית היא השפה הרשמית, ושאר השפות יש להם סוג של נגישות לשונית כזאת או אחרת. תודה לך, אדוני. מר פוקס, ואחריו, עדי ארבל. תודה. אני חשבתי שלא היה לי כמעט מה להוסיף על מה שאמר אלכס קופסטון, רק להצטרף לכל מילה שהוא אמר, אבל הנה נתן לי דוקטור ויניצקי איזה מילה להגיד. הרי אתה קצת מתעמם, אתה אומר שצריך להגיד, שאלו פה בשביל מה, למה זה טוב. אבל לא שאלו למה זה טוב להגן את השפה העברית, כי כולנו חושבים שזה טוב, כמעט כולנו. כן? השאלה הייתה למה זה טוב לשנמך את השפה הערבית במובן שהיא לא תהיה עוד שפה רשמית. זה השאלה למה זה טוב. פה השאלה תהיה באמת, מה התכלית? אנחנו לא מדינה דו-לאומית. לא להשיב. אף אחד לא אמר שהשפות גם, לא יודע אם אף אחד, גם מה שאלכס יעקובסון לא אמר שאנחנו מדינה דו-לאומית ושתי השפות יהיו שונות. מר פוקס, אנא פנה אליי ולא לאנשים אחרים. אתה יכול להגיד עמדת קודמי היא מתעממת וכו', אבל לא לפתוח פה דו-שיח. בוודאי שהשאלה של התכלית פה שפרופסור יעקובסון שאל אותה שוב, בשביל מה זה טוב? למה אנחנו צריכים לעשות את זה? למה לתקוע אצבע בעין? אם ממילא לא באמת רוצים לשנות. אז אם באמת רוצים רק כדי לפגוע סימבולית, זה פשוט הזוי, הזוי לעשות כזה דבר. כמובן מה גם שזה רק נותן תחמושת למי שרוצים לתקוף אותנו, אם אתה מדבר על BDS, ואתה מדבר עליי כאלה שיאשימו אותנו בתור מדינת אפרטהייד ולא יודע מה, זה רק לתת להם תחמושת כשלמעשה אין פה כוונה לפגוע. ומה שכן, השאלה אם מישהו מרגיש שזה שיכירו סוף סוף בשפה, בצורה כתובה, בשפה הערבית כשפה רשמית, מה שממילא זה המצב הקיים לפי בית המשפט העליון, אני אגיד שזה באיזושהי מידה חס וחלילה ישדרג את השפה הערבית, אז אפשר לשנות את הסעיף שאמרתם שאין בכך כדי לפגוע, אפשר לכתוב אין בכך כדי לשנות, וכך זה לא מעלה ולא מוריד. אם יש באמת איזה חשש שזה שיהיה כתוב שפה רשמית, או כמו שאמר פרופסור קופסטון, שפה רשמית שנייה, פשוט אין בכך כדי לשנות, וככה זה לא פוגע, לא מוריד, לא מעלה. משאיר את המצב הקיים, שהשפה הערבית היא שפה רשמית, אין שום סיבה לגרום לאזרחים הערבים, הרי ממילא חוק הלאום הזה יעשה
יש לו מסר מאוד מאוד מאיים לפעמים. אז גם בדבר כזה שהוא לחלוטין סמלי, אתה לא יכול לפחות לתת להם את התחושה שהם אזרחים שווים, אלא לתת את החותמת על זה שאתם, לא ניתן לכם שפה רשמית. למה? כך. אני לא מבין את זה. תודה לך, אדוני מר ארבל, ואחריו הגברת עדי שטיין מקרן אברהם. כן, תודה רבה כבוד היושב ראש. בדומה לדיון על חוק השבות, נדמה לי שגם פה, מסביב לשולחן, יש לנו הסכמה שאנחנו לא רוצים לפגוע במעמד של השפה הערבית, וגם אני חושב שגם לא רוצים לשנות, כמו שאמר עורך דין סלם, המכון הישראלי לדמוקרטיה, אלא שיש לנו מחלוקת אפילו בין משפטנים, והאם המעמד הנוכחי של השפה הערבית הוא מעמד רשמי, האם הוא מעמד רשמי דה פקטו, האם הוא מעמד רשמי דה יורה, יש על זה מחלוקות, וברור שחוק יסוד הזה לא נועד לבוא ולקבוע עמדה כזו או אחרת. אנחנו כן יודעים שחלק מהטענות, וזה ארגון עדאלה עצמו אומר את זה, הלוך ושוב כל פעם, חזור ואמור, חזור ואמור, תודה רבה, אומר כל פעם שהנושא של השפה זה, של דו-לשוניות, זה בעצם להפוך את זה למדינה דו-לאומית, בחלק מחזון גדול של שתי מדינות, שמדינה אחת היא פלסטינית ומדינה לצידה דו-לאומית, לא מדינה יהודית. וזה לא רק ארגון עדאלה, זה גם החזון העתידי של ועדת המעקב של ערביי ישראל, וזה הצהרת חיפה, וזה עוד שורה של ארגונים ומסמכים של ערביי ישראל שרוצים לאתגר את הנושא דרך הלשוניות, וחשוב להכיר את זה. וכן התשובה הכי טובה לדברים של פרופסור יעקובסון הייתה הדברים של חבר הכנסת יוסף ג'בארין. ולכן אנחנו צריכים לבוא ולא לקבוע ולהגיד האם לקבל החלטה עמדה כזו או אחרת, כי כל עמדה שתתקבל היא תשנה את המעמד לכאן או לכאן. ולכן, ולא זו מטרת חוק. ולכן מה שאני מציע, ואגב זה גם הרציונל לדעתי של מי שכתב את המונח שפת המדינה, שגם אליו חבר הכנסת ג'בארין התנגד, כי אם הם כותבים שפה רשמית, עברית היא שפתה הרשמית של המדינה, היו אומרים, רגע, אתם לוקחים את הרשמיות מהשפה הערבית. ולכן משתמשים, ולכן כבר בהצעת החוקה של המכון הישראלי לדמוקרטיה, רגע, סליחה, לא לפתור, לא, אמיר, אנחנו תומכים. אם יש לך חשוב לך להשיב, תבקש ממני ואולי אני אאפשר לך. לא, המכון השאיר את המעמד הראשון. לא באמצע. ולכן, האפשרויות הם א', ללכת באמת על שפת המדינה ולא השפה הרשמית בנושא של השפה העברית. אפשר ללכת על הנוסח החלופי שהציעה הוועדה, ואפילו אני גם מאמין את עמדתו של עורך דין פוקס, כדי לשנות ולא רק כדי לפגוע, כדי שמי שיש לו חשש כזה או אחר. או חלופה נוספת שצריך לשאול האם היא תפגע או לא, כי אין לי מטרה לפגוע, זה שיהיה שפה, עברית היא שפת המדינה, ולא תהיה התייחסות לשאר, לשפות רשמיות כאלה או אחרות. אבל זה... אבל זה בכך פוגע. לא, אני אומר את זה, אם מישהו חושב שזה פוגע, אני מסתיר את ההצעה. אתה חתום על אחת מהאמירות האלה, לא יודע, זה שבחיי שמעתי אותה. איזו מהן? כל השפות האחרות לא קיימות, שפות... לא, בחוק. אין לי בעיה. אני אשמח לשמוע מה הנוסח שאתה מציע, חבר הכנסת בנו. אני לא רוצה לקבוע, לכן אמרתי מראש. תודה לך מר ארבל, זכות הדיבור כרגע של הגברת עדי שטיין מקרן אברהם, בבקשה. אהלן, צהריים טובים. אז באמת הסעיף, כפי שכבר נאמר, פוגע במעמדת השפה הערבית כמובן, וגם גרם והמשיך לגרום לכרסום באמון של הציבור, של המיעוט הערבי בממשלה, במדינה ובמוסדות המדינה. עכשיו, למה זה חשוב? ואני רוצה להגיד ממש במשפט קצר. חוץ מהסיפור הערכי שדיברו עליו רבות ורבים כאן, למה זה חשוב? אותה ממשלה, או ממשלה אחת לא יכולה להגיד באותה נשימה, פיתוח כלכלי, 922, 15 מיליארד וכל הדברים האלה, ובמקביל גם לחוקק חוק כזה, שהוא בעצם סתירה שהיא לא רק רעיונית, אלא סתירה שתפריע לממשלה ביישום עקרונות אחרים שלה. זאת אומרת, היא מרחיקה את הציבור הערבי, מנסה לקרב אותו כמעט באותה נשימה, אני באמת לא מצליחה להבין איך זה עומד, זה כאילו שתי עמדות שסותרות אחת את השנייה, והן מפריעות לממשלה, יפריעו לממשלה גם לקדם את המדיניות שלה עצמה. וכמובן אני מחזקת את מה שאמרו פה גם ברמה הערכית, אבל צריך לזכור גם את זה. רק איזשהו חידוש.
חידוד. אני, ביחס למה שאמר עדי ארבל, אני חושב שלא יכולה להיות מחלוקת. אתה אמרת, לא ברור אם המעמד של השפה הערבית הוא מעמד של שפה רשמית, דה פקטו, דה יורה, דה יורה. אני חושב שזה די ברור שהיא, קודם כל, היא דה יורה, מעמד שפה רשמית, מכוח סימן 82 לדבר המלך במועצה, שכותרתו, רגע, שנייה, שנייה, שכותרתו שפות רשמיות. הוא מדבר על העברית, האנגלית והערבית, ואחר כך בפקודת סדרי המשפט מחקו את האנגלית, אבל נשארו העברית והערבית. מעבר לכך, הדבר קיבל ביטוי חוזר ונשנה בפסיקת בית המשפט העליון, שבו חזרו ואמרו שהערבית היא שפה רשמית. כלומר, אני חושב שלא יכולה להיות מחלוקת אמיתית בעיניי היום, שגם מכוח סימן דבר המלך וגם מכוח הפסיקה במעמד של שפה רשמית. זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שגם כדאי פה לחדד את הדיון בהקשר הזה, כי אני חושב שגם מבחינת העמדות השונות שהובאו בוועדה, אני חושב שהיה קונצנזוס די נרחב לגבי ההתחסות לעברית כשפת המדינה. או שפת המדינה העיקרית, היו כל מיני גרסות אחרות, דובר עליה כשפת המדינה. אני חושב, אם להציג את זה בצורה ויזואלית, הרי ככל שמדובר היום פורמלית בדבר המלך, אני חושב שדה פקטו זה שונה, אבל כשתי שפות רשמות אין מחלוקת שהעברית צריכה לעלות לכאן. אני חושב שהשאלה זה האם ברמה הסמלית לצד זה שהעברית עולה לכאן, הערבית צריכה לרדת, או שהיא צריכה להישאר ברמה הסמלית במקום שבו היא נמצאת. העדיפות של העברית ממילא תחודד מכוח העלאתה של העברית לרמה של שפת המדינה. וזו השאלה, האם בעצם אתה עושה את הפעולה הזאת, או שאתה עושה את הפעולה הזאת במקביל. תודה. דוקטור בקשי, בקצרה, ואחר כך חבר הכנסת ניסן סלומינסקי. זה בכלל לא מובן מאליו שהערבית היא שפה רשמית. מה, סליחה? יש אנשים ששמעו ועוד לא קיבלו את זכות הדיבור. שמך, אדוני, שמך. רון גרליץ. אתה רשום. אני רק מגיב. השופט חשין למשל כותב, יש אומרים שפה רשמית. סימן 82 לדבר המלך אומר שאפשר להשתמש בשפות הרשמיות בפני בתי המשפט, ובתי המשפט לא נותנים להשתמש. זאת אומרת, בתי המשפט באים ואומרים, הסיפור הזה של השפה הרשמית הוא לא מדויק, כי יש לנו גם חקיקות אחרות, כשחוק סדר הדין הפלילי וחוק ותקנות סדר הדין האזרחי, בוודאי החקיקה הראשית, באה ואומרת שראיה או עדות שלא בעברית מחייבת תרגום, אז בעצם שינו דברים בסימן 82. סימן 82 שונה גם דה יורה. וגם, ושוב אני מצטט את חשין, השופט חשין, יש שאומרים שפה רשמית, והשופט זילברג כבר בשנות ה-50, השופט זילברג, אני קיבלתי דקה, אני אשתמש בה, והשופט זילברג כבר בשנות ה-50 אמר שיכול להיות שהעובדה שפקודת סדרי השלטון והמשפט אומרת שהדין הקיים יוסיף לעמוד בתוקפו למעט שינויים הנובעים מהקמת המדינה ורשויותיה, מסיר את השפה הערבית. כי הקמת המדינה ורשויותיה זו מדינה יהודית, ומדינה יהודית יש לו שפה רשמית. אבל יש הלכה שבית המשפט. לא הלכה. תמיד האופרטיבי הולכים לכיוון של הנגישות. לא, תמיד. שאלה את מי. ואני מנה אתכם לנייר 40 עמודים מפורט שמונח על שולחנכם כרקע לדיון הזה. רגע, שאלה ליועץ, חברת הכנסת לביא, בבקשה. רק ברשותך, הסימון על התרופות בעברית וערבית, זה חוק. בפקודת הרוקחים, אבל זה לא בהכרח מעיד על רשמיות. דווקא דברים מהסוג הזה לפעמים הם במובן של נגישות לשונית שיכולה להיות שם גם ברוסית או באמהרית. זה במקום אחר. זה כשלעצמו לא בהכרח משליך על שאלת הרשמיות, אבל כמו שאמרתי, גם בדבר המלך וגם בפסיקה חזרו והדגישו את המעמד הבכיר יותר של השפה העברית ביחד עם המעמד הרשמי של השפה הערבית. חבר הכנסת סולומיאנסקי, ואחריו הגברת אורלי ארז לחובסקי, ואחריה מרון גל. א', חשוב מאוד, אחר אנחנו מדברים על חוק הלאום, אז חשוב מאוד שהנושא הזה יידון, כי זה אחד האלמנטים המרכזיים ללאום. מצד שני, אני חושב שאף אחד כאן לא רוצה לפגוע בדברים אחרים, לכן אני חושב שהנוסח שאני בכל אופן אמליץ עליו זה העברית אינה, ב-A, אינה, שפת המדינה הרשמית. אמרתי אינה ב-A. העברית אינה שפת המדינה הרשמית העיקרית, הערבית היא השפה הרשמית השנייה. שזה עונה ממש, למרות שברק, סתם מעניין, אף אחד לא יחשוד בנו, אנחנו... זה יותר טוב ממה שקיים. אתה חי עם זה בשלום? לא, אני לא חי עם זה בשלום, אבל זה יותר טוב מהניסוח הנוכחי. עם כל הידידות שיש בבית עם ברק, אנחנו נמצאים במחלוקת גדולה פה, דווקא אימצתי, נדמה לי, את הסגנון שלו. שנייה, אפשר לומר. זה מה ש...
כי אנחנו... זה, גם ברק נדמה לי, השתמש בזה. ואני חושב שמחר אנחנו מדברים על, על חוק הלאום, אז צריך שיבוא לידי ביטוי. עכשיו, אם לא כתוב על השפה הערבית שום דבר, אז אני חושב שזה יהיה פגיעה יותר גדולה, כאילו אתה מתעלם ממנה לגמרי. אז אני חושב שזה שכתוב פה, ואני כתוב עוד שפה רשמית שנייה, זה מכובד מאוד. גם אני משאיר את הכבוד שכל הזמן דיברו עליו של הנושא של רשמית. ומצד שני, כן, כמו שבית המשפט אמר, דבר פתאומו, וכך הוא גם מממש את זה לגבי בתי המשפט, שזו השפה הרשמית העיקרית, והשפה הערבית היא השפה השנייה. אז לכן אני עוד פעם, אני אחזור רק לנוסח. העברית הינה שפת המדינה הרשמית העיקרית, ערבית היא השפה הרשמית השנייה. אני חושב שזה מקובל ועונה על... תודה, אדוני. כמו שכולכם רואים, אנחנו מעריכים את הדיון בנושא הזה, כי הוא כנראה חשוב ומעניין, אפילו על חשבון הנושאים הבאים. אז בבקשה, גברת אורלי. אני בספק אם אנחנו נגיע אליו, אני רואה שיש פה הרבה דוברים. יכול להיות שאת הנושא הבא נעביר לדיון, אבל אני לא יכול להיות בטוח. נראה. אנחנו עוד השפה. טוב, אז אנחנו לא נפתח את הדיון בנושא הבא, אלא בישיבה הבאה, כדי לא לקפח אותך. בבקשה. אנחנו נמשיך את הדיון בנושא השפה. בבקשה, אורלי. אני רוצה להצטרף באמת לדברים שאמר פרופסור יעקובסון. אנחנו גם סבורים שאין שום טעם בפגיעה במעמד השפה הערבית. כמו שאמר דוקטור מנדל, יש בעיה ביישום בעובדה שהשפה הערבית נקראת שפה רשמית, אבל בפועל צריך לתקן את המצב הזה ולא לפגוע ביותר. לטעמנו צריך פשוט להגן מצב הקיים שלפיו עברית וערבית אין שפות רשמיות, ואם רוצים לקבוע הסדרים פרטניים לגבי במוסדות השלטון איזה שימוש יעשה שפות, אפשר לקבוע שהסדרת השימוש בשפות הרשמיות במוסדות השלטון תעשה חוק. אנחנו לא חושבים שצריך לפגוע במעמד של השפה הערבית, ולכן צריך להשאיר את הקביעה שמדובר בשתי שפות בעלות מעמד רשמי, כאשר פרטי השימוש בשפות יקבעו בחוק. לטעמנו כל קביעה אחרת היא פגיעה מיותרת ומזיקה, כפי שנאמר במעמד השפה הערבית, שצריך להימנע ממנה. תודה לך גברתי. מר רון גרליץ, ואחריו מר נפתלי בן סימון. תודה. אז אני מנהל שותף של עמותת סיכוי. אנחנו ארגון ערבי יהודי שפועל לקדם שוויון ושותפות בין יהודים וערבים. אני רוצה לדעת של משפט לגבי החוק לא, ואחרי זה להתייחס לגבי השפה הערבית. החוק בעצם מתאר בצורה מפורטת את הזכויות העודפות של האזרחים היהודים, אחת אחרי השנייה, ולא כולל אף הבטחה מפורשת לגבי הזכויות של האזרחים הערבים, ויש פה הלכה למעשה, זה מייצר נסיגה במעמד של האזרחים הערבים. עכשיו, הפעם היחידה, וזה חשוב לי לומר, אני חושב שיש פה, אדוני היושב ראש, אני חושב שיש פה איזה היבט סמלי, שהפעם היחידה שהמילה הערבי על הטיותיה השונות מופיעות בהצעת החוק הזה, זה בהקשר להנמכת המעמד של השפה הערבית. והמהלך הזה, יש פה בעצם מהלך מפורש של הפחתה של המעמד של השפה הערבית. ואני חושב שבמקום לדאוג להגביר את הנוכחות של השפה הערבית בישראל, ולהביא אותה אולי בפועל למצב שווה למעמד של השפה העברית, החקיקה הזאת בעצם מנסה לפגוע במעמד של השפה הערבית. אני חושב שמדובר, ובעניין הזה אני מסכים עם פרופסור יעקובסון ועם אחרים שאמרו פה, שהוא חמור ובעייתי, והממד הסמלי פה, אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב, אוקיי? הוא מעביר לאזרחים הערבים מסר, למרות שהם מיעוט יליד שזכה לזכויות מיוחדות, מסר שהם אזרחים סוג ב', והשפה שלהם היא שפה סוג ב', ואני חושב שזה מהלך שהתוצאה שלו, וגם על זה דיברו, זה מעביר, זה פוגע ביכולת וברצון של האזרחים הערבים להיות אזרחים פעילים, וזה בעצם מנסה להמאיס עליהם את האזרחות, במסר הבוטה הזה של הנמכה של המעמד של השפה שלהם. עכשיו, אני חושב שהעניין הזה של המסר הזה לאזרחים הערבים, לא רק שהוא לא צודק והוגני, אני חושב שהוא גם פוגע באינטרסים של כולנו. זאת אומרת, זה מסוג הדברים שיכולים להביא להסלמה. לא כי יש בעיה עם הערבים, כי במצבים של מתח מלאומי בין שתי קבוצות, שפוגעים במעמד של קבוצת מיעוט, זה מצב שהוא מסוכן. ואני חושב ששום דבר לא ייגרע ממציאות החיים שלנו כאן בישראל, אם נשאיר את המצב הנוכחי, או אם החוק יקבע שיש פה שתי שפות של מעמד זהה לעברית ולערבית. כי באמת, ממה נפשכם? למה הדחיפות לבוא עכשיו ולהניח עכשיו את המעמד של השפה הערבית? וצריך גם לזכור שיש פה הקשר של עוד דברים בחוק. יש סעיף אחר בחוק, שאני מבין שידונו, שמנסה בעצם לקבוע בחוק יסוד את האפשרות להרחיק את הערבים מיישובים קהילתיים. זאת אומרת, זה עוד נדבך שכרגע נמצא בטיוטה של הצעת חוק. וזה איזשהו מסר שהחוק הזה יעביר לאזרחים הערבים, שהם לא רצויים פה, וזה מסר שהוא
הוא לא רק שהוא לא צודק ולא הוגן כלפיהם כמיעוט יליד, אני גם באמת חושב שהוא מנוגד לאינטרסים שלנו. ועוד שתי נקודות אחרונות שבעיניי כשלעצמם היו יכולות לפסול את ה... לא לפסול, להציע... בקצרה, אדוני. אני ממש משפט לגבי כל אחד. עוד שתי הצעות שאני חושב שגם בגללם צריך להשאיר מעמד ספל זהה לשתי השפות. כמו שנאמר פה, הממשלה בכיוון אחר עושה מהלכים לשילוב כלכלי של האזרחים הערבים בחברה בכלכלה. מי שחושב שרק שיפור בתשתיות ובמערכות חינוך זה מספיק בשביל שהאזרחים הערבים יהיו חלק מהכלכלה, שזה מה שהממשלה רוצה, הוא טועה. כי אם מעבירים להם גם מסר זה, זה מסר שפוגע באפשרות לייצר פה חברה בכלכלה יותר שוויונית. ודבר אחרון אני אגיד, השפה הערבית היא לא רק שפה של האזרחים הערבים. השפה הערבית היא שפת האם, או שפת האם של אחד ההורים של רוב האזרחים בישראל, בגלל האזרחים היהודים שהם יוצאי ארצות האסלאם. וזה עוד דבר שהיה כדאי לקחת אותו בחשבון, שמסתכלים על השפה של החוק הזה מפגש לפגוע במעמד שלה. ואני חושב שמכל הדברים האלה, הדברים שנאמרו במאוד חרצים, אני חושב שכדאי מאוד שהוועדה לא תתמוך במהלך שמשמח בפועל את המעמד של השפה. אנחנו עוברים למחליף סימון. לפני כן אני רק רוצה להעיר שאליבא דה כל העמדות וכל העמדות, וזה לא בא לידי ביטוי בדברי הביקורת שאני שומע מחלק מהדוברים, לשפה הערבית תהיה מעמד מיוחד. עכשיו השאלה איזה, זה לא שעכשיו מוחקים את השפה הערבית והיא נעלמת, על פי כל העמדות. לא, אבל ניסן עכשיו אמר, יושב ראש ועדת החוקה אמר, הוא אמר לא תפעה. זה מוריד את המעמד הנוכחי לא. שהוא גם אין לו משהו. אז יש טענה שיש נסחים שאינם מהווים פגיעה, למשל שפה רשמית שנייה. לא, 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 אמרנו שזה פגיעה, אבל פגיעה פחותה ממעמד מיוחד. זאת אומרת, בין... פרופסור יעקובסון חושב שזו פגיעה? אתה מסכים. לא, בסדר, אבל אתה מסכים ש... אני חושב שזו הפסיקה של בית המשפט העליון בקיים. אוקיי, אנחנו חליקויים, אבל אתה מסכים... אנחנו חליקויים בעניין הזה, אבל אתה מסכים שלהגיד שפה רשמית שנייה יותר טוב מאשר יש לה מעמד מיוחד. ברור, ברור. זה הסטטוס קוו של עשרות שנים, והוא לא פגיע. מר נפתלי, תודה. מר נפתלי וסימון, לאחר מכן נעבור בכל זאת לנושא הבא, כי יש לנו עוד קצת זמן, חבל לבזבז אותו. מה המעמד של מה שאמר? סליחה רק. בבקשה. מעמד מיוחד. לא, לא, של הצעה של ניסן. זו הצעה של ניסן. אנחנו לקראת ההכנה של הקריאה הראשונה נביא את ההצעה, אני לא בטוח שלו, אבל שלנו, של הוועדה, ונצביע עליה. אדוני יושב ראש, תודה על זכות הדיבור. אני חושב שמעמדה של השפה הערבית באופן רשמי היא הרבה יותר מושרשת והרבה יותר חזקה ממה שנדמה לנו, ומכל איזה שהם ניסיונות לבוא ולומר שיש איזושהי סכנה לשפה הזאת, כי היא פעילה בחיי היומיום, בכל מקום שבו אנחנו נוסעים, בכל שלט, כמעט בכל דבר יש ערוצים ויש גם השתלבות גדולה מאוד בין אזרחים יהודים לערבים בהיבטים שונים של החיים שלנו. ההקשר היחיד ואולי האתגר שלנו בהקשר של החוק הזה הוא האתגר התרבותי. כי אני גדלתי על זה, על שפה שאני שמעתי אותה בחיי היומיום, והיא לא היוותה לגביי שום איום, כי זה היה חלק מתרבות, חלק מהיסטוריה, חלק מהעבר, חלק ממה שהוריי גדלו עליהם, והייתי בשפה הזאת כחלק בלתי נפרד מחיי היומיום שלי, מההוויה שלי. אני חושב שההקשר הפוליטי של השפה שאנחנו לוקחים אותה אליה, זה הקשר שמרחיק הרבה מאוד אנשים מלימוד השפה, זה הקשר שגורם לנו לחשוב שהשפה הזאת קשורה לאיזשהו אסלאם קיצוני או לקבוצות מיליטנטיות שמאיימות על קיומה של מדינת ישראל. ולכן האתגר הוא גם של גם חברי הכנסת הערבים, גם היהודים, גם האוכלוסייה הערבית וגם האוכלוסייה היהודית, לבוא ולהחזיר את השפה הערבית אל המקורות האמיתיים שלה, שיהיה לה הקשרים, היא שפה עשירה, היא שפה תרבותית, היא שפה שיש לה הרבה מאוד מה להציע, ושלא נגיע למצב שבו השפה הערבית תידחק לאיזושהי פינה כמו הלימודי היהדות במדינת ישראל, שגם הם כמעט כבר לא קיימים בבתי ספר חילוניים, כי הם משוייכים לגורמים דתיים במערכת החינוך. ולכן לשתי השפות האלה יש אתגר, גם לשפה הערבית וגם לדברים אחרים יש אתגר עצום,
של להבין את המכנה המשותף הרחב שלנו, שאנחנו חיים כאן, ושעליו אנחנו צריכים לקיים חברה הגיונית, שוויונית, צודקת. ואנא מכם, אל תיקחו את זה רק להיבטים הפוליטיים. יש לשפה הערבית הרבה יותר מה להציע מאשר האם אנחנו דוחקים את הערבים פה לפינה, או שאנחנו לוקחים להם את הזכויות. אנחנו לא לוקחים לאף אחד את הזכויות. ואני סומך ובטוח גם על ממשלת הליכוד, שעושה הרבה, וגם על ממשלות אחרות שישמרו על השפה הערבית, כי היא חלק בלתי נפרד מההוויה הישראלית ומההוויה שלנו כאן. תודה לך, אדוני. חברת הכנסת סבטלובה, אנחנו בסוף הדיון בנוגע לשפה. כן. לפני שנעבור לנושא החדש, האם רוצה להתייחס? ממש בשתי מילים עכשיו. אז בבקשה, אני רק אומר שחשבתי לפתוח את הדיון בנושא המקומות הקדושים, מכיוון שיש לנו עוד זמן, אבל אני רואה שחברות הכנסת שהיה להם מאוד חשוב להגיע לדיון הזה לא נמצאות. אז אנחנו דוחים את זה למחר. אני אמרתי להם שנתחיל על זה. כן, אבל הם ביקשו והם עלו לדיונים אחרים. אז בבקשה, חברת הכנסת סבטלובה. אז שלום לכולם. אורחם בג'מיה. ודיע בסקול ג'ומלה בלה לוח על ערבייה ובדן ולבריה. אהלן וסהלן. מה זה עושה? אידיש זה, אידיש, בשבילך. في دوله اسرائيل في مكان لاكثر من لغه واحده في مكان للغتين واحنا كجزء من الشرق الاوسط يعني هذا احنا نستفيد لو اللغه العربيه تكون جزء يعني جزء من الهويه الاسرائيليه وهذا شيء كثير مهم يعني بالنسبه لكل مواطنين في دوله اسرائيل يهود والعرب יש לנו מקום ליותר משפה אחת בזהות שלנו בחוויה שלנו שאנחנו חלק ממזרח התיכון ואנחנו יכולים, כן, אנחנו יכולים בהחלט לאפשר את הדבר הזה כמו שזה נהוג בכמה וכמה מדינות שיש יותר משפה אחת שהן שפות רשמיות. הדבר הזה רק מועיל, הוא בטח לא מוריד משום דבר, הוא בטח לא פוגע בשום דבר. וההתייחסות לשפה ערבית כשפה שהיא נטל, שהיא משהו זר, היא אבסורדית במהותה. אנחנו מדברים על שפה שהיא לא רק שפה, שפתם של אזרחי מדינת ישראל ערבים, שהם 20% באוכלוסייה, לא רק שפה של כל האזור. היא שפה גם של חלק נכבד מאוכלוסייה היהודית במדינת ישראל. אז אנחנו, שיש לנו את זה ממש על מגש של כסף, אנחנו לא נגיד תודה וניקח את הדבר הזה ונטמיע אותו ונלמד את הילדים שלנו ממש מכיתה א' את השפה הנפלאה הזאת. אני בעד. העשירה כל כך, שפותח את הצוהר לכל מזרח התיכון, אז הדבר הזה נראה בעיניי כמגוחך, ואני כבר שנים אחרי שנים עוקבת את זה גם כעיתונאית דוברת ערבית, כזאת שסקרה את האזור הזה בהרחבה, וגם עכשיו כחברת כנסת, ואני פשוט לא מבינה על מה הוויכוח. הוא נראה לי כל כך מיותר. אני כולי תקווה שנמצא פה במדינת ישראל את האיזון הדרוש מבלי לפגוע במעמדה ובכבודה של השפה הערבית, אלא להפך, נגביר אותה לטובת כולנו, לטובת הדו-קיום בינינו ולטובת הצלחתנו כמדינת ישראל כאן במזרח התיכון. תודה לך, גברתי. כאמור, אנחנו את הנושא הבא, בנושא המקומות הקדושים, אני מתנצל אם יש מישהו שהגיע רק כדי לדבר על זה, אני מקווה שזה לא המקרה, דוחים למחר. מחר... רק אולי כניס אני אגיע. קודם שאלתי מה... אני הבנתי שההצעה שלך היא הצעה שאתה רוצה להציע אותה בנוסח ש... לא, ואני ישבתי שההצעה היא הצעתו של חבר הכנסת סלומינסקי. אנחנו כשנתכנס לקריאה הראשונה, נביא את הנוסח שהוועדה מביאה, זה לא בהכרח יהיה זה? לא, אני יודע, אבל כעקרון, הצעת אותו כי אתה תומך בה כעקרון. כן, הוא אמר. הוא אמר. אני מודה לכל המשתתפים והמשתתפות, נתראה מחר ב9. להתראות. אני אגיד לך, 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 אני אגיד לך,